חודש טוב, חודש אלול הגיע, הצמרמורות הפנימיות, למי שמרגיש את זה, מתחילות כבר מה... אתה מרגיש ככה רעידות. ככל שהרעידות יותר חזקות, ככה אתה יודע שיש לך יותר יראת שמיים. יש אנשים אליהם שום רעידות. הם אפילו לא יודעים שזה אלול. הם לא יודעים מה זה אומר. בדור הקודם, בעיר כמו תל אביב, שנהפכה לצערנו לעיר הכי טמאה בעולם, בדור הקודם היו שם צדיקים, 50 שנה, 60 שנה. והיה בית כנסת של הצדיקים, למדו שם כמה מקובלים, שהיו מכריזים שם, רבותיי, הגבאי היה אומר אלול, חצי מהאנשים בבית הכנסת היו מתעלפים, במקום. מעירים אותם, מה קרה? עוד חודש משפט ואנחנו לא מוכנים. ככל שהאדם יותר גדול, אז הוא מודע למצבו יותר. ככל שהאדם יותר קטן, הוא חי בדמיונות. רוב העולם חי בדמיונות. כמעט כל האנשים בעולם, כמעט ואפשר להגיד מבלי יוצא מן הכלל, בגלל שהיוצא מן הכלל הוא אפילו לא אחוז של אחוז של אחוז של אחוז. זה גרגיר קטן. כמו הוגה ענקית שאימא שלך הכינה ונפל איזה פירור לצד, שפחות או יותר היחס בין האנשים בעולם, כמה ביניהם בכלל מודעים שיש בורא לעולם, ומה התכלית, ומה זה תורה, ומה זה עולם הבא, רוב האנשים אין להם מושג. אין להם מושג. רואים גם שבקרב הדתיים, הרבה אנשים שנחשבים שומרי מצוות, יש להם כמעט רמת אמונה שלהם, היא אפילו לא מגיעה לאחוז מתוך 100. כל הזמן דואגים על הכסף, כל הזמן רבים על הכסף, כל הזמן חוזים ורוחי דין ופחדים ותביא ערבים ותעשה ככה, ותעשה... כולם חיים בפחדים. ישלמו לי, לא ישלמו לי, יפטרו אותי, מה, עושים לי פרצופים. אתה רואה מה השאלות של האנשים, מסכנים, אמורים היו להיות בעלי אמונה, 20 שנה בדת, נשארו באותה מדרגה של החילונים. כמו שהחילונים רועדים ודואגים כל הזמן, גם הם, למרות שיש להם כבר זקן וזה. אתה שואל את עצמך מה הולך פה. מה זה השריקה הזו? זה מהרמקו? אז אתה שואל את עצמך, מה הולך פה? מתוך כזה עולם של כמעט 8 מיליארד איש, ומתוך השמונה מיליארד האלה בקושי יש 15 מיליון יהודים, ומתוך ה-15 מיליון יהודים יש 3 מיליון שנחשבים דתיים. 3 מיליון מתוך 8 מיליארד. תעשו חשבון, בבחינה סטטיסטית זה כלום. ומתוך ה-3 מיליון, הלוואי ש10% מהם יהיו בסטנדרטים הנדרשים. הלוואי, אני עוד נדיב, הלוואי. זאת אומרת שאחד מתוך 10 דתיים הוא בן תורה אמיתי, בעל אמונה, בעל ביטחון, בעל מידות, כמו שצריכים, כמו שכתוב ברמב״ם, בשולחן ערוך, בספרי המוסר. הלוואי 1 מ10. הלוואי. תשאלו אותי, רגע, אולי אתה מגזין? אני אגיד, לא, פשוט מאוד, אני אדם עם עיניים פקוחות. כשאני בא לשכונה של חרדים, ואני רואה שאתה קם בבוקר ובן אדם חוסם לך את החנייה, לא אכפת לו שתלקח עכשיו בבית וזה, אז אתה שואל את עצמך, אז מה זה, אז מה שווה כל הדת? זה יותר גרוע מבהמה, בן אדם כזה. אז מה עכשיו? הוא יגיד לנו שהוא 30 שנה שומר שבת, והוא נשאר במדרגת בהמה? לא אכפת לך שבן אדם יארס לו כל היום? איפה המצפון שלך? זה גויים באמריקה שיורים באנשים לא עושים. גויים שלוקחים אקדחים והורגים, לא מסוגלים לחסום למישהו חנייה. זה לא ראיתי מעולם שם. דוגמה, אני אתן לכם סתם דוגמה. אז אתה שואל את עצמך, אז מה הועיל לכל הדת? משהו פה רקוב. כמו למלא מים בדלי שיש בו חורים, ממלאים, ממלאים, ממלאים לנצח נצחים. נשאר ריק כל הזמן, אף פעם לא התמלא כלום. או שאתה עומד לצאת מחניון ואתה רואה מסעית של סבלים שמעבירים דירה, אז הם מכנים את המסעית וחונים את ה... סוגרים את היציאה מהחניון. אתה עולה, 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 מסעית.
לצפצף, לא אכפה, הוא לא מתייחס אליך בכלל. הוא עכשיו מעניין אותו שהוא לא יצטרך לסחוב את הזה קצת יותר. הוא רוצה לרדת ככה ישר למעלית, אז מה עכשיו עם כל האנשים שצריכים ללכת ולבוא ולהיכנס? העולם לא קיים מבחינתו. זה במקרה הזה לא דתי, סתם אחד מהפור, מהסבלי. אבל רק להראות שבני אדם לא התחילו אפילו את העבודה שלהם בעולם הזה. וחודש אלול זה הזמן. מה זה חודש אלול? ראה, זה בא תמיד אחרי פרשת ראה, או שזה נופל בראש חודש אלול, או שיום לפני, יומיים לפני. תמיד זה בא ככה. מה זה ראה? ראה אלול הגיע, ראשי תיבות, פרשת ראה. ראה, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אם תשמעו בכל השם, ואת הקללה אם לא תשמעו. יש טעות מאוד רווחת בקרב הציבור, וזה לא כל כך אשמת הציבור, זה יותר אשמת הדרשנים, שלא הקפידו בזה כל כך, לא שמו לב. אחד הדברים זה, הרי יש שתי פרשות בתורה שמדובר שם על הבחירה של האדם. נכון? שם כתוב, ראה אנוכי פה כאן, בפרשה שלנו כתוב, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, זאת אומרת, אם תשמעו בקולי יהיה ברכה, אם לא יהיה קללה. זאת אומרת, אתה רואים שאתה בוחר, לפי זה התנהגו איתך, לטוב או לרע. זה דוגמה אחת. דוגמה אחרת, כתוב, ראה אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. אפשר לבחור במוות. חיים ומוות זה לא דבר מיידי, שכל מקום שכתוב בתורה, בכל מקום שכתוב בתורה חיים, הכוונה חיי נצח. כי אין כזה דבר חיים זמניים. יש מוות שמתהווה, אבל אין חיים זמניים. חיים זה נצח, למשל. איך שאדם נולד, דוגמה, קצוב לו שיחיה 80 שנה. ברגע שהוא נולד, הוא מתחיל למות. באותה שנייה, בטריה, מתחילה להתרוקן עוד קצת ועוד קצת ועוד. הוא רק לא יודע מה אורך הבטריה שלו. להבדיל במכשירים אלקטרוניים, זה מראה לך בטלפון עוד כמה נשאר. אדם הוא לא יודע, זה רק כשמח הוא מסתיר ממנו. למה? תאר לך שלאדם היה על היד איזה צג, מה היה בעיה? שהוא נולד עם צג ומראה לו לאט לאט עוד כמה נשאר לו. למה השם לא עשה את זה? א', כי המעשים יכולים להאריך את החיים או לקצר אותם, לכן אי אפשר לעשות כזה צג. ודבר שני, זה יבטא לאדם את הבחירה. כי כל עוד האדם רואה שנשאר עוד הרבה זמן, הוא ידחה את התשובה לחודש האחרון. יש עוד זמן, יש עוד זמן. אז ממילא מתוך 80 שנה, 79 וחצי שנים ירדו לריק. כי הוא לא נוגע בתכלית שלו, כי יש עוד זמן. והקדוש ברוך הוא נתן הרי אפשרות לעשות תשובה, אז מה יש למהר? חודש אחרון אני אתפוס את כל הכסף שעשיתי, לחלק הכל לישיבות, להחזרה בתשובה, ליתומים, לאלמנות, יפזר את הכל, יישב בישיבה איזה 3-4 חודשים מהבוקר עד הלילה בלי לאכול, בתעניות, מקווה, גמרות, מוסר, תפילות, בחיות, תיקון עמידות, 3 חודשים מתוך 80 שנה, ולמדתי משה רבנו, צדיק הדור. וגם לא רק זה, כל העבירות יהפכו גם לזכויות, אז הרוויח מכל הכיוונים. אז מה? אז מי אתה בא לבלף? לכן אתה לא יודע לרגע מתי, מה יוליד יום. היום אולי עוד מחר, זה יום האחרון, מחרותיים. אתה לא יכול לדעת. אחד עכשיו שלח את הילד שלו לקמפ באמריקה. בקיץ יש חודשיים חופש. אז מה עושים? שולחים את הילדים לקמפים, שלא יהיו ברחובות. אז חרדים שולחים לקמפים של חרדים. חצי יום לומדים, חצי יום כדורגל, כדורסל, פוטבול, בייסבול, טיולים, אגמים, כאלה דברים. ילד, לא יודע, בן 11, משהו כזה, שיחקו בייסבול, מי שמכיר את המשחק המטופש הזה, יש שם כדור כמו סלע. כדור, אם אתה מקבל אותו בראש, אתה מת במקום. ממש כמו ברזל. זורקים אותו במהירות, ואז יש מקל כזה, ומישהו עומד, ובום, נותן מכה. עכשיו, לפעמים הכדור אף 200 מטר באוויר. מכה, נתנו בום, מכה, מראש הכדור קשה, אם הוא מכה במקל חזק במקום הנכון, הוא אף עד לקהל של הצד השני של האצטדיון לפעמים. וכל האמריקאים שתוללים, צורכים, וואו, איזה מכה הוא נתן. זה מה שיש להם בחיים.
עכשיו, מה קורה שלפעמים המכה יוצאת שטוחה? זה שזרק את הכדור, בום, קיבל אותו בול בלב. אבל במהירות של זה 100 ומשהו כמש, זה כמו אבן, כמו זרקו עליך סלע. פגע לו בלב, דום לב במקום, בנס הצליחו להביא הליקופטר, מסוק, שהרים אותו משם, לקח אותו לבית חולים, והצילו את חייו בשנייה האחרונה. כבר היה מת כבר. מי חלם, תשלח את הילד שלך לקם, תקבל טלפון למחרת שהילד מת, או כמעט מת. מי חולם? אתה, כל שנייה אתה לא יודע מה יוליד יום. אז לכן הקדוש ברוך הוא לא מגלה לאדם מה יום, מה קיצו. ככה דוד התחנן לקדוש ברוך הוא שיגיד לו מתי תהיה יום פטירתו, והקדוש ברוך הוא אמר לו, אני לא מגלה לאדם מתי קיצו. אז דוד התחנן, אמר, טוב, לפחות תגיד לי איזה יום בשבוע זה יהיה. אמר לו, יום שבת. אז דוד התרעם, אמר, דווקא בשבת, שעכשיו הגופה שלי תשכב ואני אהיה מוקצה, לא יוכלו להזיז אותי, כלום, זה ככה, זה. לא יכולת לתת לי עוד יום עד יום ראשון, מה כבר החיים שלי? אז עוד יום אני חיה, בגדיל. שבחו אמר לו, אבל אז, היום למחרת זה כבר הגיע זמנו של בנך שלמה למלוך. כבר נגזר שהוא יהיה המלך ביום הזה. אי אפשר שני מלכים חיים. אתה נפטר, בנך נכנס לתפקיד. זה ישבש את כל התוכנית. אמר דוד, אין בעיה, אם זה הדין, אז בסדר, אז אני תקח אותי יום שישי. אני מוותר על יום מהחיים. אז הקדוש ברוך הוא נזף בו, אמר לו, תתבייש לך. אתה רוצה שאני אוריד לך יום מהחיים? אתה יודע מה זה בשבילי יום אחד שאתה יושב ועוסק בתורה? זה עדיף בעיניי על יום, על אלף עולות וזבחים שיקריב בנך שלמה על המזבח בבית המקדש. אלף זבחים, זה טקס שלם, זה להקדיש תפילות וקורבנות וכו'. אלף לא שווה ליום אחד שאתה לומד תורה. אתה רוצה ככה לזרוק את היום הזה לפח? וזה עוד דוד, שאין אחד שיכיר את מעלת התורה יותר ממנו. שכל התהילים מעידים, שהוא כותב, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, שאני הולך למפגש עם המלכים, כולם מדברים על הצבא ועל הכלכלה ועל כל מיני דברים, ואני רק מדבר על הקדוש ברוך הוא. אני מפיץ את תורתך ואני, רק תורה מעניין אותי. וכולי, כן? וכתוב עליו שהוא בקושי ישן, היה של שנת סוס, חצי שעה מקסימום. היה שם את הכינור, איך שהייתה מגיעה הרוח של חצות, הכינור היה מוציא איזה יללה, שעון מעורר, made in 3,000 years ago. לא היה עוד אייפונים אז, שיצלצל. אז הכינור היה עושה, הוא היה קופץ, ומתחיל לעסוק בתורה, חצות הלילה. כל מי שעוסק בתורה בלילה, חוט של חסד משוך עליו. ככה הגמרא אומרת. מיוחד. אז אחד שאמר, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, או שבתי בבית השם כל ימי חיי, חלום שלי להיות אברך. אני מלך של העולם, כולם שפכים אותי, כולם משתחווים לי, כל מלכי תבל מעריצים את דוד. תראו, כל הגויים, דיוויד, דאוד, כל העולם מדברים עליו, עד היום, איזה אגדה. ומהו החלום שלו? תהיה לי להיות אברך. לבוא עם האופניים לכולל, לפתוח את הגמרא, לעסוק 15 שעות בתורה. מה אני צריך את כל המלכות הזאת, כל הכאב ראש הזאת? בסדר, מינית אותי לתפקיד. אבל אם אתה שואל אותי, מה החלום שלי? שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם, ולבקר בהיכלו. אז שואלים, רגע, רגע, מה הולך פה בפסוק הזה? זה הסדר פה לא מסתדר. אתה חולם, שבתי בבית השם כל ימי חיי. אתה רוצה החלום שלך לשבת בישיבה כל החיים שלך. אוקיי, בסדר. למה? לחזות בנועם השם, שיהיה לי חיזיון, שאני ארגיש את המתיקות הזאת של הקדוש ברוך הוא כבר בעולם הזה. לא רק בעולם הבא, הרי בעולם הבא כתוב, יושבים צדיקים ועטרותיהם לראשיהם ונהנים מזיו השכינה. שזה דבר נפלא, אתה יונק מהמתיקות הרוחנית הזאת האינסופית של הקדוש ברוך הוא. אי אפשר לדמיין את זה בכלל במילים פה. בעולם הזה אין לזה שום תיאור שיוכל לתאר את העונג שהנשמה תהיה לה בעולם הבא למי ששמר מצוות. אז דוד אומר, לחזות בנועם השם ולבקר בחלו, רק בתורה, רק מי ששקוע בתורה,
הוא מרגיש את הנועם הזה של התורה ואת העושר הגדול והאור הגדול. אור שבא מחזירו למוטב, יש הרבה מאות משפטים על התורה. ובסוף מה הוא אומר? לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. אמרת שאתה רוצה לשבת כל החיים שלך בבית השם. שבתי בבית השם כל ימי חיי. מה עכשיו קפצת ולבקר בהיכלו? תחליט. אתה רוצה להיות כל היום, שאתה רוצה להיות איזה נהג מסעית שבא לחצי שעה ביום, לבקר בהיכלו. מה אתה רוצה להיות? יש אלה עובדים לפרנסתם, קשה. עד שכבר מגיעים מסכנים, 20:00, צ'יק צ'ק אוכלים ארוחת ערב, רואים קצת את האישה, באים לישיבה 20:30-22:30, כבר נרדמים חצי מהשיעור, שזה גם כן מעלה, כי הנשמה בכל זאת מקבלת את התורה. הוא מסכן כבר, הוא חצי שיעור ישן, מהירים אותו לערבית, וככה חוזר חלילה. אין מה לעשות, זה המציאות של רוב הבעלי בתים. או שבבוקר הוא לומד, אז הוא קם מאוד מוקדם, אז הוא עייף כל היום, כן, כל אחד והאיסורים שלו. אז מה דוד מבקש? להיות כזה, אחד שמבקר בהיכלו, או אחד שיושב כל החיים שלו בתורה? אז פשוט, התחלה של המשפט אומר, מה החלום שלי? שבתי בבית השם כל ימי חיי. לחזות בנועם השם, לחזות בנועם השם, גם זה ברור. מה זה הוא לבקר בהיכלו? שלא יקרה לי כזה דבר שאני אתרגל ויתחיל ככה להיות מצוות אנשים מלומדה, כמו רובוט. כמו שקרה להרבה תלמידי ישיבה אחרים, כבר התרגלו. כבר לא רוקדים משמחה שהם כבר 20 שנה יושבים בישיבה. זה כבר נהיה יום עבודה. באים בבוקר, פיסים כרטיס, קפה, יושבים, לומדים, טק, הפסקת צהריים, זה, סידורים קצת, חוזרים לסדר שני. אבל זה כבר נהיה, איך אומרים, כמו יום עבודה, כמו הוא במפעל, כמו זה, כמו המנקה, כמו העובד, האופה. גם אצלי זה יום עבודה. לא, לא, לא. אני רוצה שבכל יום שאני אהיה כאן, זה כמו היום הראשון. אותה התרגשות, אותה שמחה, אותה התלהבות. לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. בכל אופן, אז נחזור לעניין. אז באמת, חודש אלול, הבחנתי להסביר, זה הזמן. זה הזמן שהקדוש ברוך הוא עכשיו אומר, אני לדודי ודודי לי. מי זה אני? אני זה אנחנו, לדודי זה הקדוש ברוך הוא ודודי לי. זאת אומרת, פתח לי פתח כפתחו של מחט, ואפתח לך כפתחו של אולם. תעשה את הצעד הראשון למעני, ואז אני אפתח לך את כל הדלתות, כל השערים. לא תעשה את, את הצעד הראשון, תישאר במצבך לנצח. לא תראה, לא תטעם לעולם מהמתיקות, לא תיגע בתכלית לעולם. עד שאתה לא תעשה את הצעד הראשון, לא יקרה כלום. יש הרבה אומרים, שהשם ישלח לי קלה, אני אהיה דתי. זו הסיבה שאין להם קלה. אם הוא היה אומר, מה זה שייך עכשיו? קודם כל, יש לי עכשיו חיוב להיות שומר מצוות? כן. תבוא קלה, לא תבוא. מקווה שתבוא. אבל אם לא תבוא, אז מה, אני מותר לי לחל לשבת, אם לא תבוא? איזה מין תירוץ זה? אדרבה, זה מכניס את השם, כאלה דיבורים. הרי כתוב, לא תנסו את השם. אסור לך לעשות לקדוש ברוך הוא ניסיונות מלבד מעשר. מי שנותן מעשרות ביד רחבה, עושה חשבונות ונותן לפחות 10%, יש אומרים 20%. אחד כזה יכול לבוא לקדוש ברוך הוא בתלונות אם הוא לא יתאשר. למה? כי יש הבטחה בחנון עינה בזאת. אם לא... כתוב שם, אם לא... עד בלי די כתוב שם, אם לא מלא את... המלא לכם את האסמים ואת הפרנסה וזה עד בלי די. שכבר תגיד די, די, יש יותר מדי, אין לי איפה לחסן את זה. לפעמים אדם בימיהם יש לו עכשיו הרבה תבועה. עוד, השדה מניבה, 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 חותכים, קוצרים, אין כבר איפה לשים. הוא בא אומר לאנשים, בואו נתראה, זה כבר אין לי איפה לשים. תעשו טובה, בואו קחו. אתם מכירים את אלה שיש להם עכשיו אחרי זה מסיבה הרבה אוכל? אין כבר מה לעשות עם זה, אז מתחילים להתחנן לזה, תבוא תיקח, אתה תיקח, אתה צריכים בישיבה, פתאום אף אחד לא צריך. מחר כולם יצטרכו, אתמול כולם יצטרכו, ביום שאתה צריך, אף אחד לא, או אין אוטו, אין ון, חכה, נתקשר, תמיד זה ככה. למחרת אתה שומע מה, יש שם איזה בטענים וזה, הוא אומר, רק אתמול זרקנו 50 דגים לפח ו-20 בשרים לפח וזה. זה המציאות. נחזור לעניין, יש טעות רווחת בקרב הדרשנים
שהם מפרשים את הפסוקים האלה לא במדויק. מה פירוש? כתוב, בשתי מקומות כתוב, ראה אנוכי נותן לפניכם. זאת אומרת, זו הבחירה, העניין של הבחירה. בכל מקום שאתה הולך, מה אומרים? יש לאדם בחירה חופשית, נכון? כמה פעמים שמעתם את זה? בחירה חופשית, בחירה חופשית, בחירה חופשית, נכון? שמעתם את זה הרבה פעמים. והתשובה היא, אין לאדם בחירה חופשית ומעולם לא הייתה לו. מה כן יש לו? יש לו בחירה, אבל היא לא חופשית. היא מעולם לא הייתה חופשית. אתם יודעים מה ההבדל בין בחירה לבחירה חופשית? אני אסביר. אם אני בא ואומר לך, תשמע, יש לי סופרמרקט, תבוא מחר, 9 בבוקר תתייצב, תעבוד עד 6 בערב, תקבל 300 שקל. לא תבוא, לא באת. הפסד שלך. אתה ב-8 מתעורר, מה עכשיו, לקום, קר, חם, לעבוד, לא בא לי. נשאר עם מה שיש לי בחשבון, יש לו 1,000 שקלים, נשאר ב-1,000 שקלים. מה הפסיד? מה שהיה עתיד להרוויח. זה נשאר במצבו. אין איזה מחט שדוקרת אותו, תתעורר, טיפש, לך תרוויח, אם לא נחורר אותך, לא? אז הוא לא רוצה לקום, כן רוצה, תלוי. אבל אם אני אומר לו, מחר, אם אתה תגיע לעבודה ב-9 ותעבוד עד 6, תרוויח 300, ואם לא, אתה תשלם 300, כנס. שלא הופעת. אז מה הוא אומר? בבוקר שהוא מתעורר, אין לו שום חשק לבוא. כלל, אין לו חשק לצאת מהמיטה. קור, שלג בחוץ, רוחות, גשם, מה עכשיו להתרטב, לעמוד באוטובוס, מי יש לו ראש לזה עכשיו? אז הוא נזכר שאם הוא לא יבוא, הוא יצטרך לשלם 300 שקל. מיד הוא משנה סמותניים, קם, נותן לעצמו כמה ספירות, קפה, 2, להתעורר, רץ כמו אריה לתחנה. מה גרם? ה-300 שקל כנס. אלמלא ה-300 שקל כנס, לא היה בא. כל התורה זה אך ורק ככה. אין באף מקום בתורה תעשה מה שבא לך, לטוב או לרע. אין כזה דבר. כל התורה היא, אם תשמע בקולי, תרוויח, אם לא תפסיד. תמיד יש את הצד של האיום מכנגד. יש, הנה הרווח, והנה מה יקרה אם לא תשמע בקולי. ויש מאות דוגמאות לאורך התורה. אלה שהלכו אחרי עבודה זרה, השם ישמיד אותם. ואלה שהלכו בקורח ועדתו, השם ישמיד אותם. ובעל פאור, השם ישמיד אותם. וחטא העגל, 3,000 איש, השם ישמיד אותם. יש הרבה דוגמאות. ויש גם לאורך התנ״ך, לא רק בזמן התורה, בתקופת כל הנביאים, יהושע, שופטים, נביאים, כל הזמן ראו שהקדוש ברוך הוא או נתן שכר גדול, או עשה לנו ניסים גדולים, או באותה מידה היכה בנו מכות קשות. רק מה? בתורה תמיד זה כתוב מראש. אם תשמע לי, כך וכך יקרה, ואם לא, כך וכך יקרה. הנה, כמו פה. אם תלכו בחוקות התורה, יהיה לכם ברכה. ואם לא, אתם מביאים על עצמכם כללה. הרי אם אני אבוא לעכשיו לאיזה מישהו, לאיזה חילוני נגיד, שהוא לא קשור בכלל לדת, ויתחיל לקלל אותו בכל כללות התורה. כל הכללות שכתובות בתורה, בפרשת כי תבוא, בפרשת בחוקותיי, סך הכל כמה כללות יש? 147 כללות קטלניות. קטלניות, כל כך קטלניות, שבבית כנסת פוחדים לקרוא אותם בקול רם. פתאום הבעל קורא, עובר למות של לחש. ואם לא תשמעו לי, מה? לא אומרים את זה בקול רם. למה? רק מלשמוע את זה מתעלפים. היום אנחנו כל כך ערלים, עורלת הלב שלנו היא כל כך עבה, שאנחנו שומעים את זה ולא מתעלפים. אבל פעם תתפלו, אנשים לא מתעלפים, לא סתם מורידים את הכל. היום זה נראה כמו ליצנות, מה, תקרא כבר בכל רם, מה אתה מזיז לנו? אבל פעם אנשים לא מתעלפים. אותו דבר בברכת המזון, כתוב שצריכים לסלק את הסכינים מהשולחן. יש לזה שתי סיבות. סיבה אחת, שולחן הוא כמו מזבח, ולא שמים ברזל על מזבח. אם ככה, אז למה שמים את זה במהלך הסעודה?
אם אסור, אז אסור בכלל. למה רק בזמן ברכת המזון? אם השולחן הוא מזבח, אז הוא כל הזמן מזבח. אז בכלל אסור שיעבור ברזל על המזבח. אם ככה זה לא טעם טוב. או את ליס, זה לא, איך אומרים, לא מסבר את האוזן. אבל יש סיבה אחרת, שהיא מדהימה. בזמן שהיו אומרים ברכת המזון לפני 2000 שנה, הצדיקים של פעם אחרי חורבן בית המקדש, כיוון שזה היה טרי, בזמן שכתבו חז"ל, אנשי הכנסת הגדולה, את התפילות ואת ברכת המזון, זה היה אחרי החורבן, ואנשים היו מיואשים, מדוכאים, בוכים מהבוקר עד הלילה, שראו את עם ישראל בימי גדלותו, שהיה בית בית המקדש, והחגים, וכולם היו באים לירושלים, ופתאום הכל הלך, ולא נשאר כלום, והרומאים מושלים בנו, עבדים משלו בנו, פורקן מידם, השווקים ריקים, אין פירות, כללה על הארץ, הורגים אנשים, אי אפשר ללמוד תורה, נהפכנו למסכנים הכי גדולים, מהעם הכי חשוב והכי בר מזל, למסכנים הכי גדולים. שהבן אדם היה בזמן ברכת המזון מדבר על ותבנה ירושלים וכל זה, היה תופס את הסכין ותוקע לעצמו בלב מרוב צער. לא יכלו להחזיק את הכאבים. לכן אמרו, צלקו את הסכינים, למה בזמן ברכת המזון בן אדם מסוגל לתפוס סכין לדקור את עצמו. אתם מכירים מישהו היום בעולם שבזמן שהוא אומר ותבנה ירושלים וכל זה, הוא תופס סכין ודוקר את עצמו? הלוואי שלא יסתכל בפלאפון בזמן שהוא אומר את זה. הלוואי. יש אנשים בברכת המזון עונים על הודעות גם. גם זה ראיתי. באמצע הברכה. ברכת דאורייתא, הוא עכשיו בפגישה עם הקדוש ברוך הוא, פגישה של 3 דקות. שמע, יש לי איזו הודעה חשובה לענות. בזמן שאתה יושב עם המלך עכשיו, נכנסת. אפילו נכנסת לביידן, סליפי ג'ו. והוא כהרגלו כבר אדום, לפני שנכנסת. יעיד עליו בנט. השם סידר לבנט מידה כנגד מידה. הוא רודף כבוד, אוהב כבוד, מכר את כל הערכים שלו בשביל להיות ראש ממשלה, ישב עם המחבלים, בגד בכל אנשי הימין שבטחו בו, הפך לבוגד הכי גדול בהיסטוריה של עם ישראל לדעתי, לא היה יותר בוגד מושחת ושקרן ממנו, והחלום שלו היה שיצלמו אותו עם נשיא ארצות הברית בחדר הסגלגל. עד שכבר הגיע לשם, הוא תפס חרופ. אבל לא חצי דקה, זה 3-4 דקות הוא מדבר, והוא יושן לו בפנים וכל העולם מצלם את הפדיחה. כמה השם ענק. כמובן, אחרי כמה חודשים, זרק אותו לפח השפע של ההיסטוריה, ומה מחכה לו בעולם הבא, מה מחכה לו למסכן הזה. מחפש עבודה? לא חסר לו כסף. לא חסר לו כסף. הוא לא צריך לעבוד. הוא כבר קיבל את שכרו בעולם הזה. כמו שכתוב בסוף פרשת ואתחנן, משלם לרשע, אל פניו לעבידו, לא האחר לשלם לו, אל פניו השלם לו לעבידו. הוא כבר עשה איזה אקזיט, מיליונים, נהיה מיליונר, נתנו לו עכשיו איזה 50 מיליון שקל לשפץ את הבית ברעננה על חשבוננו, ברוך השם, נחמד, קיבל את שכרו. עכשיו יגיע זמנו לשלם על הבגידה הנוראית שהוא עשה לעם ישראל, הוא וחבריו. לא. לא יכולה לעזור לו תשובה, בגלל שהנזק שהוא עשה, לתקן את זה, הוא צריך, חביבי, זה, יש דברים שמבחינת מעוות לא יוכל לתקון. למשל, נגיד שהוא יעשה תשובה, מה עם כל הישיבות, מה עם כל דרך אגב, זה לא פעם ראשונה שהוא בוגד. הוא בגד כבר לפני 10 שנים, שעשה יד אחד עם לפיד, נגד החרדים, השאיר אותם מחוץ לממשלה, וחתך מעל 50% מתקציבי התורה. רק על זה לבד זה 100 מיליארד שנה בגיהנום, במקומות הכי קשים שיש. רק זה לבד. עוד לפני הממשלה עם המחבלים. זה לבד. אתה יודע כמה תורה נמנעה בעם ישראל? כמה אברכים זרקו אותם מישיבות כי לא היה תקציבים? אז נגיד, אם יש 80 אברכים, 40 צריכים לשלוח הביתה. למה? בזכות זה עם השקל על הראש. שהלך בכזו נאמנות עם חברו הלפיד, הבוער, ביחד כדי לשרוף את התורה.
הבנתם? ואז הרב עובדיה אמר, זה בית היהודי, זה מפלגה של גויים אלה, מה? כבר אז. לכן כל מי שיש לו כיפה על הראש והצביע לו אחרי שהרב עובדיה קרא לו מפלגה של גויים, ואמר, מה יהודי בו בכלל? אז כבר דמו בראשו, הוא אשם בכל מה שקרה פה. מי שהצביע לו, יש כאלה אומרים, מה, הוא בגד בנו, איך הוא עשה לנו כזה דבר? מה זה בגד בכם? כבר כל השלטים היו תלויים על הקיר. גדול הדור קרא לו בפומבי, מותר להוציא לבן אדם שם רע? אומר לו, זה מפלגה של יהודים, זה מפלגה של גויים. אין בהם שום דבר יהודי, הוא והשנייה והשלישי, כולם גויים, נוכלים, רמאים גדולים. והוא אמר את זה לפני יותר מ-10 שנים. אז מה עכשיו היה לך ואמינה לפתוח באדם כזה? אלא מה? אתה לא אכפת לך מה אומר גדול הדור. זלזל. אכפת לך מה אמר הרב עובדיה? מה אתה עכשיו הרב עובדיה זה, זה פוליטיקאי, זה עיתונאי, שהיום אומר ככה, מחר יגיד אחרת? אם הוא כבר אומר לך כזה דבר, זה ככה בשמיים, זהו זה. מה אתה הולך נגד דברים של גדול דור, ספרדי, אשכנזי, זה לא משנה. ברגע שגדול דור אומר על בן אדם בשם, שבן אדם הזה רשע, והוא בוגד, והוא בכלל לא יהודי, כל מיני דברים קשים, זה גם נגמר הסיפור. יצא כזה משפט דרך אגב, אם בורא עולם לא היה רוצה שיצא כזה משפט מפה של, הרי יש לזה השלכות קשות מאוד, הבורא עולם היה דואג שהוא לא יוציא את זה מהפה. שפתאום יבוא אליו שליח ברגע האחרון, יגיד לו זה משהו אחר, והוא יגרום לו למחשבה שנייה, ועצם זה שזה כבר יצא מפה של הרב שח, או הרב אלישיב, או הרב עובדיה וכו', סימן שככה הכריזו בשמיים. סימן שאתה בן אדם הכי משוקץ בשמיים, שגרמו שגדול הדור יעשה עליך דרשה, ויגיד לך שאתה רשע, ואתה ככה, ואתה ככה. מה זה צחוק? זה לא פשוט, חביבי. נחזור לעניין. אז התחלתי להסביר, אין כזה דבר בחירה חופשית. בחירה חופשית זה, אם היה כתוב בתורה עכשיו שראית מה השכר, אני מרשה לך לעשות ככל העולה הרוחך. אתה רוצה להיות נאמן לי, לשמור מצוות, תרוויח. לא רוצה, לא יקרה כלום, תישאר במצבך. יום אחד תמות, תהפך לחול ונגמר. זה בחירה חופשית. אין שום איום. לא תשמור שבת, אין עונש. לא תפסיק עם הגנבות, אין עונש. לא תפסיק עם הלשון הרע, אין עונש. אין איום. בא לך לשמור, תרוויח. הכוונה, בא לך לעבוד, תבוא, תרוויח. לא בא לך לעבוד, תישאר במצבך. זה בחירה חופשית לחלוטין. אין מי שמושך אותך ימינה, שמאלה, מאיים עליך, שום דבר. אבל ברגע שכל דבר ותורה, כל דבר ודבר התורה אומרת, אם לא תשמעו בקולי כך וכך יקרה, אז ממלך, בחירה היא כבר לא חופשית. עכשיו תשאלו, רגע, זה לא פייר אז. תן חופשיות עד הסוף. הרי אנחנו לא בעלי חיים, נתת לנו בחירה, אנחנו יש לנו שכל, אנחנו שוקלים וכו'. אז תן לנו עד הסוף. אז מה, כשבחור אומר, אני יודע מה זה יצר הרע. אם לא יהיה לכם איום של עונש, זאת אומרת, לא יהיה מחיר לשלם, לא יהיה אחד ממיליון צדיק. כי אדם טבעו להימשך אחר הרע, כי יצר לב האדם רע מנעוריו. איך שנכנס בו יצר רע בגיל הנעורים, הוא כבר כל הזמן נמשך לרע. מה הראיה? עשו ניסיון בארצות הברית, לקחו שתי נשים יפהפיות תאומות. תאומות. אותו פרצוף, אותו גוף, אותו הכל, גם הלבישו אותם בגדים. שלא תגיד, הבגד השפיע. שמו אותם בבר, ושמו מצלמה נסתרת, ועכשיו רואים איך באים אנשים להתחיל איתם. גויים. עכשיו מתחיל, כל בן אדם שבא מתחיל עם אחת מהם, איזה מהם שהוא מתחיל איתה, או זאת או זאת, כי זה שניים בדיוק אותו פנים. פעם בוחר בזאת, פעם בזאת. אז ישר, זאת שמתחילים איתה, היא מונחת לומר שהיא נשואה. היא אומרת, אני נשואה, אחותי היא רווקה. זאת אומרת, מה אתה בא אליי? אני נשואה, הנה אחותי, זה בדיוק כמוני, הכפילה שלי. רק היא פנויה. ומה יצא? ש-70% מהגברים שאמרו להם, אני נשואה והיא רווקה, התעקשו דווקא עם הנשואה ללכת. זה ראיה מוכחת, ניצחת, ללא שום עוררין שיש לאדם יצר הרע.
כי הרי כל בר דעת, גוי אפילו, יודע, אישה נשואה, היא שייכת למישהו. מה אתה הולך על אישה נשואה? יש לך פה רווקה, בדיוק אותו... מילא, זאת הייתה יפה, זאת מכוערת, מבינים את היצר שלך. אבל שיש לך בדיוק את אותו דבר ברשות. גוי, מותר לו ללכת איתה. למה אתה הולך על הדבר שאפילו לשיטתך הוא איסור חמור? עוד פעם, אין שום הבדל. אלא מה אתה רואה מפה? ככל שהעבירה יותר גדולה, ככה המשיכה אליה יותר גדולה. ככה זה. זה ראיה ברורה. כי אם לא היה יצר הרע, אז מיד אומר, או, מיד הולך לאי. עכשיו, יש כאלה גויים שהיה להם יראת שמיים. או, I'm sorry, וזה. מיד עבר לרווקה. אבל בודדים, 30%. הרוב, לא, דווקא אותה הוא רוצה. לא רוצה את השנייה. מה? יצר הרע. למה? גם אצל גוי זה עבירה יש את איש. לקחת אישה של מישהו שחיה עם מישהו אחר. אז בגלל זה, היצר הרע מחתיא גם את הגוי הזה ללכת איתה. אצל הערבים, אם אישה נשואה תלך עם מישהו אחר, הורגים אותה ואותו במקום. כמו שהתורה אומרת. אצל הערבים, מיישמים את העונשים יותר ממאשר אצלנו. אצלנו הם לא נותנים לך. אצלנו, אם אתה תרצה לעשות עונש מוות, מישהו ייתן לך? אנחנו לא יכולים, תבינו. אין לנו סנדרין היום, אין שום דרך להוצאות להורג, גם אם היו נותנים רשות. אבל בהנחה והיה. נגיד שעכשיו היו מקימים סנדרין, מביאים 71 חכמים, ואומרים, רוצים לחדש את ההוצאות להורג. מי היה נותן פה? לא נותנים. אפילו עונש מוות למחבלים לא מסכימים. שימו לב, במשך שנים צועקים מוות למחבלים, ושום דבר. למחבלים פוחדים לתת. אז מה? אז לא ייתנו. אבל הנקודה היא, שתחשבו רגע, שאם היה כזה דבר עונש מוות, כמות הפשע הייתה יורדת 80%. דוגמה, סינגפור. דברים קטנים מוצאים אותך להורג שם. פסו אותך קצת עם גרס, עם קצת סמים, מוות. עונש מוות. תראו ברוסיה. תפסו זה אחת עם קצת סיגריה שתיים בזה, 7 שנים מאסר. תפסו עכשיו איזו שחקנית אמריקאית, איזה אחד עם קצת סמים. קצת, כמויות קטנות, לא עכשיו הביאו מחולות. 12 שנה קיבלה. לא כמו פה, השופט אומר, יש לך קצת בשבילי. זה השופטים הליצנים של היום. לפחות זה חומר טוב, השופט צוחק. טוב, דבר איתי במסדרון. תראה, אולי תסדר לי איזה דיל. ליצנים, נו מה. אבל במדינות ערב, מי ששיתפס עם סמים, הוא גמור. סינגפור, איך שאתה נוחת. איך שאתה נוחת, מראה להם את הדרכון, נותנים לך נייר. מה כתוב בנייר? ברוך הבא למדינת סינגפור, שעבור שימוש והפצת סמים, העונש בה הוא מוות. לא מזמן, תפסו זה אחד, שה-IQ שלו 60 ומשהו, על גבול האוטיסט, שלא יכול להבדיל כמעט בין טוב לרע, על הגבול. התחפתו בסוגיה, אם אפשר בכלל להניש אחד כזה. תפסו אצלו 43 גרם הרואין. לא יודע מבחינת הכמות כמה שימושים זה, אבל זה 43 גרם, זה לא כמות גדולה. גזרו עליו עונש מוות. כל העולם לחץ, שלחו מכתבים, איומים על סינגפור, מה לא. איך אתם תוציאו להורג בן אדם שהוא בקושי ברדת? לא עזר כלום. כל טענה שהם הביאו, הסינגפורים הביאו ראיה כנגד, שהוא יודע להבדיל בין טוב ובין רע, עשו עליו חקירות, בדקו, אמרו, הוא ידע שיש על זה עונש מוות, ועצם זה שהוא יעז לעשות את זה, נגמר הסיפור, הוציאו אותו להורג. לא התפשרו. למה? אם יראו שהלחץ עובד, ואתה תפחד להוציא אותו, יבואו לך עכשיו על כל אחד, 1001, יבואו לך, ילחצו עליך מכל המדינות, לחצים, איומים. לא נכנעים לשום איומים. זה החוק, בן אדם, היה לו סמים עליו, נתפס, מוצאים אותו להורג. נראה מה הסיפור. לכן בסינגפור אין פשע, בכלל. אין רציחות, אין גנבות, אין ונדליזם, אין כלום. לא כמו ארצות הברית, פתאום באים לך 100 איש, נכנסים לחנות ומרוקנים אותה. כנופיה של 100 איש. לוקחים הכל, שמים כל החנות בתוך 10 דקות. לא נשאר מוצר אחד על המדפים. ויוצאים. והם מצולמים כולם במצלמות.
הם אפילו לא תורכים חסות הפנים. למה? מדינה דמוקרטית מטופשת, חוקי סדום. השוטר בא, עוצר אותו, הנה יש לנו אותו בווידאו שאתה גונב כל מיני דברים, מביאים אותו לשופט, מיד משחרר אותו. אין ערבות. אין לעצור אותו בערבות. מיד משתחרר. פעם היה ערבות, אז הוא עוד נשאר כמה ימים בכלא, עד שישיגו לו את הערבות. יכול גם להישאר עד המשפט. אין ערבות. למה? הדמוקרטים הגיעו למסקנה שזה לא פייר, שאנשים שיש להם כסף משלמים את הערבות ומשתחררים. ואנשים שאין להם כסף, אין להם לשלם את הערבות, אז הם נשארים במעצר עד המשפט. זה לא הוגן. וואו, איזו התחשבות ברוצחים, באנסים, בגנבים. מי אמר לך לבוא ולגנוב? אתה יודע שאין לך כסף, יעצרו אותך, תשב במעצר. מה אכפת לי עכשיו אם יש לך כסף או אין? ככה זה כל העולם. מי שיש לו כסף, יש לו מה ללבוש. מי שאין לו כסף, רועד ברחוב. אז מה אנחנו עכשיו, הקדוש ברוך הוא? מה זה עכשיו החוקים המטופשים האלה? מי אמר לך לגנוב? אלה דברים שזה אונס, זה לא בידך. בסדר, מתחשב בך, בוא נעזור לך. אנחנו רוצים לעזור לזולת. אדם שבא לרצוח, אני צריך לעזור לו, להתחשב בו? שטויות. שאין תורה, החוקים כולם עקומים. אז לעניין הבחירה, רבותיי, תדעו לכם דבר אחד. הבחירה הזאת היא, אין ערובה שהיא תישאר לנצח. כל עוד אתה עדיין בוחר, אתה בר מזל. כי אתה יכול לבחור בטוב, אתה יכול לבחור ברע, אתה יכול לעשות תשובה. זה הכל בחירה שלך. לכן אתה מקבל שכר ועונש. אבל יש מציאות בעולם שהקדוש ברוך הוא נועל לך את הלב. זהו. עד לגיל מסוים, תאריך מסוים, המתנתי לך. היה לך עשרות, מאות, אלפי הזדמנויות לחזור בתשובה. מרגע זה והלאה נכנסת לרשימה השחורה. מרגע זה והלאה אתה כבר לא יכול לחזור בתשובה. אז למה אתה חי? לא בשבילך, בשביל הילדים שלך, בשביל התלמידים שלך, בשביל הפועלים שלך במפעל, בשביל דברים אחרים. אני כרגע מחזיק אותך כי טוב לי להחזיק אותך למען תיקון העולם. אבל אתה מחוק. מאיפה לומדים את זה? כמובן אי אפשר להמציא סברות, זה צריך לראות ראיות בתורה. מי יכול להגיד לי איפה זה כתוב בתורה? מפורש. מה אתם אומרים? אדם שהכל יהיה לברור. מפרו. פרו. הקדוש ברוך הוא שולח את משה לפרו. מזהיר אותו, מכת דם, צפרדע, כינים, ערוב. שש מכות ראשונות. פרו, כן, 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 לא, לא, לא. כן, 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 לא, לא, לא. חוכה והתלולה. מתרצה, חוזר בו. מתרצה, חוזר בו. במכה השישית, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לא ישמע פרו אליכם. מרגע זה והלאה, אין כבר סיכוי שהוא ישמע. עד עכשיו היה סיכוי. הוא יכל לחזור בתשובה ולא היה מקבל עונשים. היה משחרר את בני ישראל, מתנצל, נותן פיצויים, ונגמר. כאילו לא קרה. ומצרים לא הייתה נחרבת. מרגע זה והלאה, לא ישמע פרו אליכם. למה? למען רבות מופתי בארץ מצרים, מרגע זה והלאה, אין לו יותר בחירה. למה? הקשיתי את ליבו. תפסתי לו את הלב, זהו זה, אין לך בחירה. ואז מה? ואז מה? מרגע זה והלאה, משה גם הפסיק לכבד אותו. עד עכשיו הוא מלך, צריכים לכבד מלך, מלך גוי, לא משנה, מכבדים אותו. מרגע שהשם אמר לו, הוא כבר מקרה אבוד, הוא ברשימה השחורה, הוא כבר מחוק, משה סיבב לו את הגב. עד עכשיו הוא היה יוצא ברוורס, כי לא מפנים למלך גב. אבל מהרגע שהשם אמר לו שהוא מקרה אבוד, משה הסתובב, הפנה לו את הגב, התחיל לזלזל בו. למה? כי הוא כבר נכנס לרשימה השחורה. זאת אומרת, יכול להיות מציאות שבן אדם, נגיד, הגיע לגיל 50-60, והשם הכניס אותו לרשימה השחורה, והוא חי עוד 20 שנה. ואולי הוביא עוד ילד לעולם, והתחתן מחדש, ונראה, הכל כרגיל. הוא כבר מחוק. גם אם ירצה לחזור בתשובה, לא יוכל. למה? הוא במדרגת פרעה, וזה הרמב״ם כותב.
שהעונש הגדול ביותר לו לאדם הוא שסוגרים בפניו את דלתות התשובה. אין עונש יותר גרוע מזה. בגלל שהדבר היחיד שיציל את האדם ממיליון שנה באושוויץ זה התשובה. הרגע שלקחו ממך את התשובה, אין לך את האפשרות הזאת, אתה מסכן הכי גדול שיש. זה יותר גרוע מלהפסיד את כל הכסף שלך ואת כל הילדים שלך ואת הבניינים שלך. כל מה שתפסיד לא ישווה לזה שתפסיד את העולם הבא שלך. ותלך למקום של דיראון עולם, כמו שהרמב״ם הוא כותב, נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. משפט מזעזע. גדול הפוסקים, ככה זה הלכה בשמיים. נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. זה נורא והיום. אז זה מפסידים על חילולי שבת, על כל מיני עבירות שאנשים עושים. זה בדיוק. גם עבודה זרה. עבודה זרה יש כולה כחילול שבת. שניהם עונש מוות וקרת. מוות בסקילה וקרת לנשמה. גם הומוסקסואליות זה בדיוק אותו דבר. שלושת העבירות האלה, חילול שבת, עבודה זרה, משכבי זכר, שלושתם סקילה וקרת. יש כאלה מחללי שבת מתאהבים הומואים. אבסורד. אתה בדיוק כמו הוא רשע מסוג א', אתה רשע מסוג ב', ושניכם אותו עונש בדיוק. יש הומואים שהם דתיים, מתאהבים מחללי שבת. מחלל שבת? מה ההבדל? אתה כזה והוא כזה. שניכם אותו עונש. יש אחד מחלל שבת, יראה איזה מישהו משתחווה לאיזה בודה. יש לך, היה בוגד, מה זה? אתה יהודי אתה? תסתלק מפה, אתה עובד אלילים. מה ההבדל? מחלל שבת והוא אותו דבר. הבנתם את העניין? אבסורד. הוא נובח עליו, הוא בדיוק כמוהו. זה נובע מזה שלא לומדים תורה. הרבה לא לומדים. עד שכבר בא דרשן ואומר את האמת, כולם מתרעמים. קיצוני, מפחיד, שערה. הרב של הפייסבוק גרם לשערה, השערה הקבועה השנתית. בורים ועמי ארצות, בחיים שלנו פתחו דף בתורה. לקרוא עברית הם לא יודעים. אף אחד מהקריינים האלה לא יודעים לקרוא אפילו. תן להם דף ברמב״ם, תראה כמה טעויות הם עושים. בלי ניקוד. חצי מהמילים הם קוראים עקום. דקדוק מינימלי הם לא יודעים. שמו אותם קריינים בטלוויזיה, עברית עילגת יש להם. כתבים של העיתונים החילונים היום לא יודעים לכתוב, לנסח כתבה אחת נורמלית בלי 20 טעויות. וזה עוד אחרי שעברו עליהם. אתם יודעים שאחד שבודק את הכתבות. זה לא מה שהיה פעם. פעם בתקופת בן גוריון, פרס, אלה, החילונים היה להם רמת משכל יפה יחסית. קראו ספרים, ידעו דקדוק, היה להם, קצת משהו היה להם. היום, איך אומרים, כאשר עבדנו, עבדנו. כלום. אמר לי פעם, זה דוקטור, מה אתה מגזים? אני, יש לי תואר שני, אני דוקטורט, אני זה. אמרתי לו, ואף על פי כן אתה לא יודע לקרוא עברית. הוא בכלל, האגו שלו עלה לשמיים. אבל מי, מה אתה כל כך בביטחון כזה, ככה מזלזל? אני אומר לו, תביא דף לרמב״ם, בוא נבדוק. ליד כולם, תביאו רמב״ם. פתחתי לו דף ראשון ברמב״ם, תקרא, כל מילה שנייה טעות. אמרתי לו, נו, מה אתה רוצה, להמשיך להתבייש? אמרתי לך שאתה לא יודע לקרוא, לא? אתה מתווכח. אנשים שלא יודעים לקרוא, הם השופטים פה, אתם משפט, הם עורכי דין גדולים, הם דוקטורים גדולים, אבל הכי גרוע הם חברי כנסת. ואחד מהם ראש ממשלה, לא גמר 12 שנות לימוד. מה שכן, התפלט, יש לו אנגלית לא רע. איך דבר כזה למד אנגלית? זה לא הבנתי. צריך קצת שכל ללמוד אנגלית, לא? מהסרטים, אה? מהמוזיקה. מהבי-ג'יס. כנראה מהמוזיקה. אני למדתי אנגלית מהמוזיקה. כשהייתי ילד, אהבתי הרבה שירי, אז למדתי הרבה אנגלית. כשבאתי כבר לאמריקה, היה לי איזה בסיס. אז התחלתי ככה לנהל שיחות, אמנם עם הרבה טעויות, אבל לפחות היה משהו. אחד שגם זה לא עשה, ולא למד אנגלית ברצינות פה, הוא מגיע לשם, הוא לא יודע כלום. מכירים את הבדיחה על הג'וג'ו המרוקאי, החבר שלו אמר, הוא אמר לו, אני נוסע לאמריקה. הוא אומר לו, מה אתה עושה באמריקה, פלגמט כמוך? אתה לא יודע מילה באנגלית. הוא אומר, נסתדר. הוא אומר, נגיד שעכשיו תרצה לקרוא למלצרית, מה תגיד לה? הוא אומר, כמיר. הוא
אומר, או, אתה יודע שני מילים. הוא אומר, כן, ואם תגיד לה, אני רוצה שתלכי לשם, אני אלך לשם ויגיד לה עוד פעם כמיר. הבנתם? מסתדרים בכל מצב. טוב, נחזור לעניין. אז באמת נופלת הפרשה בפתיחת חודש הרחמים והסליחות, חודש אלול, אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות, אלול. אני, א', לדודי למד, ודודי ו', לי למד, אלול. במה מסתיימות האותיות? יוד, יוד, יוד ויוד. אני, יוד. לדודי, יוד. ודודי, יוד, לי, יוד. יוד, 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 40 יום. מה המיוחד ב-40 יום האלה? זה 40 יום שמשה התחיל להתפלל לקדוש ברוך הוא שימחל לנו על חטא העגל, ואחרי 40 יום הגיע יום כיפור, והקדוש ברוך הוא אמר לו, סלחתי כדבריך. כיוון שעכשיו סלחתי, אז היום הזה כבר על הדרך, יהיה יום של סליחה ומחילה, כפרת עוונות, ביום הזה אתאר אתכם מכל עוונותכם, לפני השם תתארו, טוב. מאז יש לנו יום כיפור, מתנה משמיים. מה זה יום כיפור? אני אסביר לכם בשפת העם. לפני 40 שנה שהייתי ילד פה בארץ, היו רק שני ערוצים בטלוויזיה, שחור לבן. ערוץ אחד, אחר כך הגיע אחרי שנים רבות ערוץ 2. בהתחלה היה רק ערוץ אחד. תחשבו, טלוויזיה שחור לבן, ערוץ אחד. משעמם, אין כלום, רק דיבורים, קונצרטים, פעם בכמה זמן שזה סדרה, זה לא היה הרבה מה לראות. והיה אגרת טלוויזיה של רשות השידור, אגרה שנתית. חצי מהעם לא שילמו אגרה. כל הזמן היו מאיימים בטלוויזיה, ניקח לכם את הטלוויזיה. לפעמים היו באים דופקים, היינו מציצים מהחלון, רואים איזה מישהו לא מוכר, כמו מימי הנאצים, זוכרים? היו דופקים בדלת היהודים, היו ככה בשקל וזה. אז ככה, מדי פעם היית שומע, לקחו לזה את הטלוויזיה, לקחו לזה את עכשיו טלוויזיה, זה היה איזה 3,000 דולר. היה יקר. זה היה טלוויזיה שחור לבן, והטלוויזיות לא כמו היום מסכים. זה היה בגודל של הפסנתר הטלוויזיה. האובי שלה היה אולי איזה 60-70 סנטימטר אובי. כבד, חם, רותח, מסך כזה, זכוכית. מה זה פרימיטיבי? אני בתור ילד הייתי מסתכל מי יושב בפנים. יש בפנים מקום להושיב מישהו. זה היה הטלוויזיות של אז. אז עכשיו, כל כמה שנים, הם כבר התייאשו, אף אחד לא פותח להם את הדלת, אף אחד לא משלם. אז היו אומרים, רבותיי, מי תאריך כך וכך, עד תאריך כך וכך, 10 ימים, כל מי שיבוא לשלם, נבטל לו את כל הכנסות, כל הריביות, רק ישלם את מה שבאמת חייב. אז אנשים אומרים, וואו, כבר החוב שלי תפך לאיזה 20,000 שקל, יורידו את הזה, ירד ל-4,000. פתאום היה נהיה תור, מאות עומדים בתור לשלם את האגרה. זה יום כיפור. אגרת הרבה, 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 הרבה. בוא נדבר. יאללה, תופיע, תעשה צעד, תרשת רציני, אתה מקבל על עצמך לא לחזור על זה? כן, אדוני השופט. סגרנו את העניין הזה, אני יכול לסמוך עליך, 100%. מה עם מה שאתה חייב פה, חייב שם, אין בעיה, נסדר את זה. אפשר, תשלומים, זה, סוגרים, יאללה, נוריד לך את הריביות, זה, תשלם את זה, תשלם את זה, סגרנו, מה עוד? מסתדרים. עבירות בין אדם למקום, אפשר להסתדר. הבעיה היא בעבירות בין אדם לחברו. מה אתה עושה אם יש לך חבר עקשן, פגעת בו, והוא רגיש? מכירים את הרגישים האלה? 20 שנה הם לא נרגעים. 20 שנה, לא נרגע. טוב, כמה פעמים שאתה מתחנן אליך? שחרר כבר! לא קשה לי, לא. פגעת בי. עם כל שטות אוהבים לעשות ביג דיל. אז מה עכשיו אתה עושה? אתה בבצרה. לא כל כך, למה? תבקש ממנו פעם אחת מחילה, לא הסכים. אחרי כמה ימים עוד פעם, לא הסכים. פעם שלישית, לא הסכים, כבר הסיפור. נפטרת ממנו. אתה אנוס. עשית את מה שצריך, 3 פעמים, חזקה, שוב לא מוכל. אני אנוס, מה אני יכול לעשות? אנוס רחמנה פטרה, נמחל. איך אומרים? אכל אותה. עכשיו הוא יענש על זה שלא מחל. למה?
כי כתוב שלעולם לא יהיה אדם, שאדם לעולם יהיה רך כקנה ולא קשה כארז. למה? אתה רואה שכותבים מזוזות דווקא בקנה ונוצה, דברים רכים, שהם גמישים, שיותר קל לסופר, אם זה קשה, יותר, יותר קשה. אומר לך, אל תהיה כזה קשה, תתגמש, תהיה יותר גמיש. למה? המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. אם אתה מוכן למחול לאנשים בקלות, שיגיע פסק הדין עליך, גם בקלות יותר אפשר יהיה למחול לך. למה? כי כשהשטן יבוא לקטרג והתנגד, שאתה לא מוכן לעשות לך עכשיו הנחה גדולה בעונש, השטן מיד יצעק, objection, your honor, אני מתנגד, מה הולך פה? מה זה, הורדת לו 80% מהעונש? אז הקדוש ברוך הוא יגיד, הוא הוריד לכל האחרים שפגעו בו, זה חייב לו כספים, עזב אותו, זה ריחם עליו, זה יכל לתבוע אותו, לא טבע, זה פה, זה דיבר עליו רע, עוד הביא לו אוכל לפסח. תראו איזה בן אדם, הוא מוכה לכולם בקלות, הכל אצלי בתורה, מידה כנגד מידה, אני חייב למחול לו בקלות. יש לך התנגדות, אדוני השטן? אני מושך את ההתנגדות שלי, כבוד השופט. למה? כי השטן חייב ללכת לפי החוקים. כאשר עשה חוקים. ומה הם החוקים? מי שמוכל בקלות לאחרים, גם לא ימחלו בקלות. אז מי אתה מתנקם, טיפש, בעצמך רק? עוד ועוד, ומושך את זה, ולפעמים זה בין אחים גם. 20 שנה, המשפחה נקרעת, שני גאפתנים, שני אחים, אחד יותר גאפתן מהשני, 20 שנה רבים, זה משפיע על הילדים, על הנכדים, על הנשים, כולם סובלים מסביב. למה? שני גאפתנים קופצים ככה בראש, כל אחד רוצה שהשני יבוא להשתחוות לו. בינתיים כל המשפחה ירדה לטמיון, אני כבר לא מדבר על האסונות שנגרם מזה. היה איזה מקרה פה, הרב זילברשטיין מביא את זה בספר שלו, על איזה שני אחים שירשו את אביהם, והם רבו על האוטו של אבא. היה לו אוטו יוקרתי מאוד, והיה ויכוח קשה מאוד על האוטו. שבועות זה נמשך. בסוף אחד אמר לשני, יאללה, כך, עזוב אותי, נו. אין לי יותר כוח בשבילך. כך אתה את האוטו. הבן אדם לקח את האוטו, נסע 100 מטר, בא המסעית, פגע בו ומת במקום. איך שהוא נכנס לאוטו, בום. עכשיו אני שואל אתכם, נו, כמה רב, רב, רב על האוטו, וזה מה שהביא לחורבנו. אם היה מוותר, לא קורה לו את זה. מה גרם שהוא ימות? זאת אומרת, בן אדם הזה יכול היה לחיות עוד 30-40 שנה. כשהוא אומר לו, אתה לא מוכן לוותר. שם תהיה קבורתכם, כמו שהיה עם הבשר. אתם לא מוכנים להתגבר על התאווה, שם תהיה קבורתכם, קברות התאווה. לפעמים בן אדם דוחף את עצמו למוות שלו, בכוח. עוד רומזים לו, ועוד עוזרים לו, ומנסים להציל אותו משמיים, והוא בשלו, עד שבאה המכה הסופית. תדעו לכם, גם הקדוש ברוך הוא לא מכה ישר בחיים. קודם כל יש הפסדי ממון. בהתחלה אפילו קטנים. אחר כך הם מתגברים, קצת יותר, סכומים קצת יותר גדולים. רואים שהאדם לא התעורר, נשברת לו רגל, יד, משהו בסגנון, צלקת, חתכים, כל מיני דברים כאלה, מחלות מסוימות. לא מתעורר עד שבאה המכה הסופית. זה הגמרא אומרת, אם אדם רואה שבאים עליו נגעים וצרות, יפשפש במעשיו. הרמב״ם אומר, מי שרואה שבא עליו צרות, או עיר שרואה שבאים עליהם צרות, הם צריכים ללכת ולתקוע בחצוצרות. אז לא היה סירנות, היום יש סירנות. שצרה, מה שומעים ברחובות? מלחמה, טילים, רקטות, נחש צפה, למקלטים. ברגע ששומעים את הסירנה, הלב של כולם יורד. למה? עוד שנייה פיצוץ. מי יודע מה קרה? לך תדע, מלחמה, זה. אז הרמב״ם אומר שיש צרה עכשיו בציבור, יש מגפה, יש צרה, עומדת לפרוץ מלחמה, יש בצורת, עוני, משהו בסגנון, תוקעים בחצוצרות. ברגע שהציבור שומע תקיעות חצוצרות, זה כמו סירנה של היום. כולם באים, מתקבצים ביחד, עושים תשובה, קוראים תהילים, מה שצריך, מה שהרבנים פוסקים. אבל
כל אחד מקבל על עצמו לעשות תשובה, כי יכול להיות שבמעשים של העיר הזאת הביאו על עצמם חורבן, כמו שראינו לאורך ההיסטוריה, שערים מסוימות, שבחו גזר עליהם כיליון. והרמב״ם אומר, ואם אומרים שמה שקורה זה טבע, כמו שהיום, חיידק, וירוס, חיסון, כל מיני דברים, אבל אף אחד לא מתייחס לשורש הבעיה שזה עונש משמיים, על הכל מדברים, על עיקר העניין לא מדברים. למה השם הביא לעולם כזאת צרה? בואו נבדוק. מצעדי תועבה בכל מקום, מערערים על המוסכמות, גבר נהיה אישה, אישה נהיה את גבר, שוטפים לילדים את המוח, הורסים להם את הנשמות מגיל אפס, הם לא יודעים מה הם, שחיתות, רמאות, כל נבחרי הציבור גונבים את כל הכספים לכיס, שנאת חינם, גזענות, חוסר אמונה, אין תפילות, חילולי שבת המוניים, תרבות של גויים, כל ילד שני כולו קשקושים, כולם עם בגדים קרועים כמו של גויים, קוראים לילדים שלהם בשמות של גויים, חוסר כשרות, גם שכבר יש כשרות לא בטוח שאפשר לסמוך עליהם, מצב נוראי, מה השם עושה? מזעזע את הארץ, כמו שלוקחים את החבל עכשיו, תופסים את החבל ומנענעים אותו חזק, אנשים מתחילים ליפול. אבל מה, אנשים לא מקבלים עכשיו שזה מכה משמיים כדי להתעורר לעשות תשובה. מיד מתחילים להתחכם, בוא נמציא חיסון. בוא נעשה ככה, בוא נעשה ככה, אולי ככה, אבל מה עם שורש הבעיה? מי הביא את הצרה? מי הביא את הטילים? מי הביא את איראן עלינו? מי הביא עלינו את חיזבאללה? מי הביא עלינו את חמאס? מי נותן להם כזה כוח וכישרון להיות כאלה יצירתיים ומכלום להביא עלינו כזה כאלה מכות? לא מבינים שזה מאת השם. הרי כתוב פסוק בתורה, שאם תלכו בחוקותיי, ונתתי שלום בארץ, וחרב לא תעבור בארצכם, הגוי אשר בקרבך ירד מטה-מטה, ואתה תעלה מעלה-מעלה, או אתה תהיה לו לראש, והוא יהיה לך לזנב. איך אומרים? תרוצץ לו את הראש. מי הוא בכלל? אבל אם לא תלכו בחוקותיי, הוא יעלה מעלה-מטה, ואתה תרד מטה-מטה, ונספתם אל עריכם, ונתתי חרב בארצכם, והפקדתי עליכם בעלה. כל מה שקורה לנו יום-יום פה, כבר 60-70 שנה. כל מה שקורה לנו פה זה פסוקים מפורשים. במקום ללמד בבתי ספר את הילדים, רבותה, אנחנו מתנהגים כמו בהמות, כמו בעלי חיים, אין לנו מוסר, אין לנו אתיקה, אין יושר, אין דרך ארץ, אין קלאס, לא מתלבשים כמו בני אדם, לא מתנהגים כמו בני אדם, אין שום מכרת הטוב לבורא עולם, כל בן אדם שני פה הוא סוציומט, כפוי טובה, עצלן, רוצה שכולם ישרתו אותו, מילה זה לא מילה, זמן זה לא זמן, שיתחילו לעשות מהפכה יסודית מהיסודות פה, בבתי ספר, כמו שהפעם, החילונים פעם לימדו תנ"ך, לימדו פעם פרקי אבות, לימדו קבל את אביך, משהו לימדו! היום לא מלמדים כלום, מלמדים אותך להיות כמה שיותר חיית טרף. מספיק לנעוק פה שעה בכבישי ישראל, הכבישים פה זה war zone, אזור מלחמה. כל שנייה סכנת חיים, כל מיני אופנועים חותכים אותך, וספות, מילימטר לפני הזה שלך, מילימטר, בום, חותך אותך שני מסלולים, דברים נוראים. בסוף שאתה תפגע בו, אתה השם. אתה עוד תשב במאסר על הריגה. בכלל איך נוהגים, איך המסעיות נוהגים, אוטובוסים, סדום ועמורה, איש הישר בעיניו יעשה. אין דין, אין דיין, אין יראת שמיים, אין דרך, כלום. אחר כך הם אומרים, טוב, נמציא חיסון. נו, בסדר, אז נמצא את החיסון, אז תבוא צרה חדשה. אז יבוא וירוס אחר, גם לזה תמציא חיסון, אז יבוא משהו אחר. מה, אתה לא רואה לאורך ההיסטוריה מה קורה? אז תמציא עכשיו איזה פתרון, סייבר, תקט, איראן פעם, פעמיים, שלוש, פעם רביעית, יפוצצו לך פה איזה משהו, ימותו פה מיליון איש. מה תעשה אז? כל מה שהם צריכים זה פוצץ פה טיל אחד, וטילים כבר יש להם. אני בכלל מתפלא על האיראנים, הם לא אנשים מטומטמים. מה הבעיה בשבילם היה לקנות פצצה מפקיסטן, אם הם לא עשו את זה עדיין? אולי זה כל זה סתם, כל העניין הזה שהם עושים זה הכל הסוואה. יכול להיות שבכלל יש להם כבר טילים.
מה זה? פקיסטן זה מדינה מסוכנת מאוד, תומכת טרור. והיה לאיראנים להציע להם 200-300 מיליון דולר, במיוחד שם שמדינה ענייה. בואו ניתן לכם 3-4 מיליארד דולר, תנו לנו שני ראשי נפץ, אטומים. נגמר הסיפור, מה? בעיה להעביר מפקיסטן לאיראן? מה? מי יכול לפקח על זה? מי יכול? תנו להם כמה פצצות אטום, ירכיבו את זה על טילים. נגמר הסיפור. לא מבין. לא מבין מה הם מתעקשים בעצמם לפתח. סנקציות, עוני, בלגן, אין להם תרופות. בשביל מה אתם צריכים את זה? בשקט, בשקט, הייתם קונים את הפצצות, יום אחד באים לעולם, יש לנו כבר פצצות. נגמר, זה כמו נורד קוריאה. מה אתה יכול לעשות? דהו זה. כל העולם היה מתקפל, כמו פודל. איראן, איראן, מי היה מעיז להגיד, איראן תומכת טרור. היום מחזיקים אותך עם אקדח לראש. אלא מה? כנראה שעוד לא הגענו לשלב הזה של הגזרה. זה הכל הקשב אנחנו עושה, זה אין איראן פה בכלל. סתם הכל נביחות וטמטום. זה הכל הקדוש ברוך הוא עושה, היום זה איראן, מחר זה סוריה, מחרתיים זה הנאצים, כל פעם זה מישהו אחר, זה הכל הקדוש ברוך הוא מכה בנו. וכל זה למה? כדי להציל אותנו מלהיות לגמרי גויים. נהיינו כבר 80%, את ה-20% בוא נציל. אם לא הייתה שואה, היום לא היה יהודי אחד נשאר באירופה, מההתבוללות שהייתה שם. תוסיף עוד 70 שנה מאז, כבר לא היה לך אחד נשאר יהודי שם. כבר היום, כל יהודי ארצות הברית, מלבד החרדים והדתיים, כולם בחזקת גויים. אי אפשר לסמוך על היהדות של אף אחד מהם. לא הרפורמים, לא הקונסרבטיבים, ולא האמריקאים החילונים. הם כבר 150 שנה מתחתנים עם גויים קבוע. לך עכשיו תבדוק מי סבתא של סבתא שלא הייתה. אין שום דרך לדעת. חרדים, חסידים, הם מקפידים, אז יודעים, יש להם חזקה של יהודים. אבל שאר המקומות? אני הייתי פעם בשבתון באוניברסיטת סטוני ברוק, בלונג איילנד. זה אוניברסיטה של המדענים, הרציניים, יוצאים משם מדענים בקנה מידה עולמי, במקביל למכון ויצמן פה. ועשיתי שם שבתון, יש שם איזה רב אחד, שהוא הרב של האוניברסיטה, הזמין אותי. עכשיו, יום שישי בערב, יש סעודת שבת הרי, באים כל הסטודנטים. ויש רק כיור אחד. באזור של היהודים, יש להם איזה חדר, נגיד כמו פה, ערכו את השולחנות, ויש כיור אחד. עכשיו יש שם איזה 120 תלמידים. שעד שכולם יעשו נטילת ידיים, ייקח שעתיים. תור כזה של 120 איש לנטילת ידיים, אתה מדבר פה על מעל שעה. מה עשה הרב החכם? עומד שם ליד הכיור, כל סטודנט שבא, is your mother Jewish? אמא שלך יהודיה? לא, אתה לא צריך, next. אמא שלך יהודיה? לא, אמא שלך יהודיה? לא. מתוך המאה ה-20 חצי מהם אמרו שאמא שלהם גויה. עכשיו למה הם באו לסעודה? כי אבא יהודי. עכשיו הם לא מבינים, הם מבחינתם האמריקאים האלה, אני אף Jewish. אני חצי יהודי, חצי לא. לא מבינים שאין כזה דבר חצי, או שאתה יהודי או שלא. אי אפשר לחצות נשמה חצי יהודית, חצי גוי. אם האמא יהודיה, מכניסים בך נשמה יהודית, ואם היא לא יהודיה, מכניסים בך נשמה של גוי. זהו זה. עכשיו, הם כולם גויים, והם מרגישים ככה הזדהות עם היהדות, אז הם באים, שמעו, בא איזה דרשן לתת דרשות, אז הביאו אחד את השני. תוך כמה דקות, 60 מהם ישבו, בלי נטילה. זה הסיפור של יהדות ארצות הברית. עכשיו ביני לביניכם, גם השישים שאמרו יס, חצי מהם אמא שלהם גם כן גויה. רק התביישו להגיד. כי הרי בכל זאת הוא שואל את ליד כולם, זה יומדר ג'ויש? מה הוא יגיד? לא? זה מביך. אומר כן, טוב, תעשה נטילה. קיצור, הרוב המכריע הם לא יהודים בכלל. וגם אלה שיהודים, תשאל אותם אם מכירים הלכה אחת. ביהדות. כלום. אפילו הם לא יודעים שיש כזה דבר להדליק נרות לכבוד שבת. שום דבר הם לא יודעים. הם שמעו שיש כזה דבר כושר, פוד, אבל הם לא יודעים מה זה באמת. לא יודעים מה פירוש המילה כושר. חושבים, כמו שיש צמחונים, יש כל מיני מאכלים לחולי סכרת, לצמחונים, לזה, אז יש גם כזה דבר, כושר. לא מבינים מה זה. שבת הם בכלל לא יודעים מה זה. יום כיפור, ראש השנה, הם לא מבינים, הם יודעים, זה ג'ויש על ידי, אבל הם לא יודעים מה. לא יודעים בדיוק, רוב הישראלים פה יודעים מה זה ראש השנה.
תעמוד בכנרת פה בראש השנה יומיים, ותשאל את כל החילונים שמשחקים שם המתקות עם החסקה והקייקים והג'טסקי והששבש, מה פירוש המילה ראש השנה? מה יענו לך? זה שנה יהודית חדשה. וחג, זהו. אחד מהם לא יודע שזה יום הדין. אחד מהם לא יודע שעכשיו דנים אותו לעד ולעולמי עולמים. מה יצא איתו השנה ושנה הבאה והילדים שלו ומחלות ופרנסה ויהיה לו עולם הבא, לא יהיה לו עולם הבא, יתחתן, לא יתחתן, יקבל מחלה נוראית, יהיה לו תאונה קטלנית. עכשיו מחליטים את זה, ראש השנה, עוד חודש, פחות כבר. באותו יום הכל קובעים עליך, איזה שנה תהיה לך, כמה עוגמת נפש, כמה צרות, כמה יעשו לך כל מיני בעיות בבית, נזילות, השכנים, הכל נגזר עד הפרט האחרון. ובזמן שגוזרים את זה, יושב עם הסיגריה בכנרת, עם הטלפון, חלל את החג, אין לו אפילו מושג ששופטים אותו. תאר לך עכשיו אתה בבית, עושה מסיבה, שמח, ואתה בכלל מבוקש על רצח. ושלחו את זה לכתובת הישנה שלך. חפשים אותך למשטרה, אבל אתה לא יודע. אתה יושב בבית, מנפנף במנגל, שמח, מוזיקה, שפת הבריכה, ואתה בכלל לא מודע לזה שעוד שנייה יבוא, יתלו אותך. אתה לא מודע. עכשיו תאר לך שהגיעו, ה-FBI אליך לבית, והם רואים אותך ככה, עם המנגל, עם הסיגריה, עם המוזיקה. איך אומרים, אם היית צריך לקבל תליה, העבירו לך את זה עכשיו לסקילה. חצוף? אנחנו חודש מחפשים אותך ואתה מקייף פה? אנחנו נראה לך... על מה אתם מדברים? אני לא ידעתי, לא ידעת, אה? חודשים מחפשים אותך ואתה מנפנף. זה מה שקורה למסכנים האלה, בכנרת, ים המלח. איפה תהיו בראש השנה? פיקניק בגליל. בזמן שהוא יושב בפיקניק, יושבים עכשיו ודנים מה יעלה בגורלו, מה יעלה בגורל אשתו, איזה סוג של סרטן ייתנו לה, ואיפה, ומה סיכויי ההחלמה, ואיזה ניתוחים היא תצטרך לעבור, ואיזה הקרנות, והמסכן הזה נשאר לו כל הסעה, הכל מחליטים עכשיו, והוא משחק, איך קוראים למשחק הזה שכולם משחקים בכדורים? משחק בטלפון ביום הדין. אם היום מושיבים אותו לפני שופט פה בבית משפט בתל אביב, על רפורט, רפורט של 500 שקל, דיבר בטלפון, לא יודע מה. 500 שקל, איך הוא היה רועד שקוראים את שמו? איצי כהן, תעלה לדוכן. כבוד השופט, אני רואה שדיברת בטלפון בזמן הנהיגה, פושע שכמוך. עובר על החוק, כן, סליחה, כבוד השופט, אני מבטיח, זה לא יקרה לעולם, מתחיל לפקוט, תסלח לי, וזה, מה קרה? 500 שקלים, כך ולך לעזאזל, מה אתה מבזבז זמני? לא, לא, הוא רועד. אם זה 1,000, בכלל לא שן שבועיים. ואם זה סכנת שלילה לאיזה חודש, חודשיים, מה, הוא לא יישא לדיסקוטק? מה הוא יעשה בשבת, איך ילך לים? הוא, איך אומרים, בתעניות כבר שבועיים. שבטעות לא יקחו לו את הרישיון. והמשפט של נצח נצחים, של איסורי מוות, לא מזיז לו. כמה טיפשים נהיינו. כמה בורים נהיינו. דור שעבר בתל אביב אמרו אלול, מתעלפים בבית כנסת אנשים, קום, קום אדון משה, קום אדון יצחק, תביאו לו מים. מה קרה? התעלפת. עוד חודש משפט ואני לא מוכן. אנשים יעני פשוט היום, לא רבנים גדולים, אנשים רגילים, היום מתעלפים. שומעים את השופר, היום היה תקיעת שופר. אשכנזים תוקעים בשופר, מי שמתפלל אצלם בבוקר, באלול, כל יום בסוף התפילה מרביצים תקיעה. מה זה שופר? מלשון שיפור. זה משפר את האדם. למה? זה מכניס לו פחד בלב. כשאתה שומע את היללות האלה, אתה אמור עכשיו לקבל חלחלה ומיד לעשות תשובה. חוץ מזה, העניין הזה של שופר זה שזה השופר של האלו של אברהם אבינו. הרי אחרי שאברהם לקח את יצחק ועקד אותו בהר המוריה, בסוף המלאך בא אליו ואמר לו, אל תשלח ידך אל הנער ואל תעשה לו מאומה. אז בסוף מה כתוב?
שאברהם ראה את העיל, נאחז בסבך בקרנב, ויקח את העיל ויעלה ולעולה תחת בנו, תחת זה במקום, כן? אז העיל הזה הוא מעורר על עם ישראל רחמים גדולים. למה? תראה, האבא שלהם, אברהם, אבי האומה העברית, לאחרי 100 שנה, שהוא היה בן 100, נולד לו ילד, שחיכה לו 100 שנה, ועכשיו הוא בן 37 סוף סוף, עומד להתחתן, להביא ילדים, שלאברהם יהיה שושלת, ואחרי שהובטח לו, ביצחק יקרא לך זרה, ולא יירש אותך אליעזר, העבד הכנעני, אלא בנך יירש אותך, כאלה הבטחות, ובסוף, איך אומרים, הופכים לו את הקערה בפרצוף. קח את הילד שלך ושחט אותו. הוא לא מערר אפילו שנייה אחרי השם. אין קושיות, איך זה יכול להיות, איך השם סותר את עצמו, איך הוא רימה אותי ככה, איך הוא הבטיח לי ועכשיו הוא עושה הכל הפוך, כלום. הוא לא מערר מילה, רץ במסירות נפש לקיים את זה. השם אמר, אין בכלל קושיות. ואז צריכים להתחנן אליו, אל תשלח ידך אל הנער, ואל תעס לו מאומה. מה עכשיו צריכים להגיד ואל תעס לו מאומה? ברור, אם אני לא אשלח את היד, אז אני לא יכול לגעת בו בכלל. כי אברהם בן לבן אמר, עשנו לי לפחות לעשות לו איזה חתך, שישאר איזה זכר לרגע הזה, אל תעס לו מאומה. ומה נאמר מיד אחרי זה? אתה ידעתי, כי ירא אלוקים אתה. עכשיו, זה לא רק אמונה, זה ידיעה ברורה. מתי נהיית ירא אלוקים? הרי הוא עבר עוד 9 ניסיונות לפני זה, לא פחות קשים. זרקו אותו לאש, כיוון שהוא סירב להכיר בנמרוד, שהוא איזה משהו. זרקו אותו לאש, הוא דיבר בעד, הוא עשה, היה לו הרבה ניסיונות. לא, אז זורקים עכשיו את אברהם לאש, ו... הוא יוצא משם חי. זאת אומרת, הוא היה מוכן למות על קידוש השם. מה, זה לא מספיק ראיה שאתה ירא שמיים? לא מספיק. למה? כי למות על קידוש השם זה שכר ענק. הרבה אנשים היום, רבי יוסף קארו היה מתפלל לזה. אומר, החלום הכי גדול שלי בחיים היה שהאלה הנוצרים, שהיו מענים אנשים אז בתקופת האינקוויזיציה, שישחטו אותי כמו שהרגו את רב מולכו. היה אחד בין הנוסים, מה השם שלו היה? רב, השם הפרטי מה היה? שלמה מולכו. רבי שלמה מולכו, זה היה בין הנוסים, והוא חזר ליהדות. סרב ללכת עם הנוצרים. הזהירו אותו, המשפחה שלך הם רוזנים, אנשים חשובים, אל תגרום לנו להרוג אותך בפומבי, יהיה לכם שם רע וזה. אמר, לא מעניין אותי. אני אמות ביסורים עבור האמת. והרגו אותו ביסורים לעיני קהל, ורבי יוסף קארו אמר שזה החלום שלו היה למות ככה. כי מי שמת בכזו דרך על קידוש השם, הוא מגיע למדרגות הכי גבוהות בעולם הבא. אבל יש מדרגה אחת יותר גדולה מזה. מה היא? זיכוי הרבים. ללמד תורה לעם, להחזיר אותם בתשובה, ללמד אותם הלכות. ולכן הוא החליט שעדיף לו לכתוב שולחן ערוך, כדי שכולם ידעו מה לעשות, מה לא לעשות, שזה מדרגה אפילו יותר גבוהה מלמות על קידוש השם כמו רב שלמה מולכו. אז רואים שיש פה מעלה גדולה, אז אברהם מוכן שיהרגו אותו על קידוש השם. זה מעלה גדולה, זה אינטרס אישי, זה סבל של 3 דקות, ואתה מגיע למדרגה הכי גבוהה בעולם הבא לנצח נצחים. יש פה אינטרס אישי, רווח עצום. אם עכשיו אומרים לך, אני מכניס אותך עכשיו ביום כמו היום, 40 מעלות, כבשן האש, לעבוד יום שלם על תנור, במאפייה. גם כך אתה מתעלף, עכשיו גם תנור, ואתה בכלל, לך תשרוד כזה יום. אבל אל תדאג, בסוף היום אתה מקבל $2,000. מה שאתה מרוויח בחודש. הרבה היו מסכימים. מה, אתה משוגע? איך אתה מסכים כזו עבודה? אני לא סובל את העבודה. אני רק אוהב את הכסף, רוצה את $2,000. אבל אתה סובל, סובל, שווה לסבול. חודש עבודה מתגמדת ביום. אותו דבר פה.
אני אסבול, יזרקו אותי לאש, יסרף, יצרח, כאבי מוות. הנשמה יוצאת אחרי כמה שניות מהגוף, והולכת למדרגה הכי גבוהה בעולם הבא. לכן פה לא נאמר, אתה ידעתי כי הרי אלוקים אתה. מתי נאמר? שהוא היה מוכן לתת את הדבר הכי יקר לו בחיים, שמאה שנה הוא חיכה עבורו. בלי הרהור קל איך השם עושה לי את זה. זה מדרגה. זה מדרגה של ירא אלוקים אתה. אתה ידעתי כי ירא אלוקים. זה מה שמביא את זה. זאת אומרת, כל הדברים האלה שאתה חושב, אני צדיק, אני ואני בלנץ, מפלל ולומד, מה זה? לא הגעת לכל המדרגה של יראת שמיים. מעניין שכתוב בתורה, כי מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם, מה אני מבקש ממכם? כי אם, דבר אחד, להירא את השם אלוקיך, ללכת בדרכה וכו', יש רשימה שלמה, מה זה כי אם? הבאת לי את כל הרשימה. זה כמו המכונאי שאומר לך, טוב, תשאיר את האוטו, זה לא נראה לי משהו רציני. נטפל רק בזה, בסדר. בסוף היום הוא כבר אומר לך, יש לך 17 דברים תקן. יש לך את זה ואת זה. מה? אמרתי רק את זה, כי אם. כן, אבל בגלל זה נהיה לך גם את זה, ובגלל זה נהיה את זה, ואת זה, ואת זה. איך אומרים? זו תגובת שרשרת. אבל באמת, מה כשברוך הוא אומר? אם יהיה לך יראת שמיים, כל זה יבוא ממילא. כל שאר הדברים ברשימה. זאת אומרת, הכל יקום ויפול על יראת שמיים. ירא אלוקים אתה או לא? אז רבותיי, לפני שנסיים, נבהלתי. בסדר, זה לא מקובל נשאר. לפני שנסיים, רק נסכם את הסוגיה. שחס ושלום, אנחנו לא ניכנס למדרגה שנכנסנו לרשימה השחורה של הקדוש ברוך הוא, חס וחלילה. כדי שזה לא יקרה, אנחנו חייבים כל הזמן לעשות תשובה. כל הזמן. וה-40 יום האלה, שהקדוש ברוך הוא הסכים למחול על חטא העגל, שמשה התפלל, נהפכו לימים של רחמים, חודש הרחמים והסליחות. אבל הדבר הכי מסוכן, זה להתנהג כרגיל ב-40 יום האלה, כמו שאתה מתנהג בשאר השנה. כי זו עזות מצח, עזות פנים, חוצפה, כפיות טובה, ואתה מביא על עצמך, לא רוצה לפתוח את הפה, אבל דברים ממש לא טובים. למה? אתה מזלזל בי? אני באתי אליך לפגישה, ואני מוכן עכשיו למחוק לך 80-90% מהעבירות, בדקות, ואני נותן לך עכשיו דרך מוצא כדי להציל את נשמתך, ואתה מזלזל בי, הכל כרגיל, הכל אותו דבר. אבל אני עושה סליחות, סליחות, נהנה מהמוזיקה. אנשים באים בשביל המוזיקה, לסליחות. או בגלל שיש 20,000 איש, אז כמו בבלומפילד. מה, האוהדים של ביתר אלה לא צועקים גם כן? כמו סליחות. שעה וחצי צורכים, שרים, טופים, גם הם נהנים מהבלגן. נכון או לא? אז הרבה, אני היה לי פעם אחד, שאני הכרתי אותו, אחד הנוכלים הכי גדולים בכדור הארץ. איך אומרים, מי שבא איתו במגע, יודעים שזה נגזר בראש השנה שהוא יפסיד. בקיצור, הבן אדם הזה, הנוכל הזה, היה לו מעלה אחת. 7 בבוקר הוא כבר במשרד. לא עצלן. לכן, אף על פי שהיה נוכל גדול, היה איזו תקופה שהלך לו בעסקים. בסוף, כשברוך הוא במכה, לקח לו את הכל. כמובן, מה שאתה גונב מאחרים, זה לא יכול שיהיה לך בזה ברכה, אבל תקופה מסוימת, היה נסע בג'יפ מרצדס, לקסיס, היה לו, איך אומרים, אמריקה. קיצור, יום אחד הוא מרים לי טלפון. תגיד, מתי הסליחות מתחיל? עברתי ליום ראשון, זה היה כמו השנה, יום ראשון. באיזה שעה? אני אומר לו, 6 בבוקר, 6:30. מה הכתובת? אני אומר לו, מה לך ולסליחות? אני התגעגעתי לשירים, למוזיקה. הוא מזכיר לו את הילדות, שהיה פה בארץ וזה, לוקחים אותו לסליחות, אולי סבא שלו המרוקאי לקח אותו, לא יודע מה.
אז הוא עכשיו מתגעגע לשירים. אז מה הסיבה שהוא מוכן לבוא להיות בסליחות שש, שש וחי, לצאת מאיפה שהוא גר? זה, כי זה 40 דקות נסיעה להגיע עד אלינו לישיבה. אז הוא צריך לקום בחמש. אין לו בעיה, הוא בשבת בדרך כלל במשרד. הוא כבר יגיע לישיבה שש וחי, נסיע שם. למה? לשירים. עכשיו אתם צוחקים, 80% מאלה שבאים לסליחות זה של השירים. אחרי שבוע שכבר נמאס מהשירים, כבר לא באים. בהתחלה יש התלהבות, אבל כל יום נשיר את אותם שירים, גם זה נמאס. כבר פחות באים, מה קרה? כבר לא מרגש. ויש האלה הולכים, סליחות פה, סליחות שם, היית פעם בסליחות שם, היית שם, מה הם מעליב אותם? הסליחות? מה פתאום? ההפנינג, ה-500 איש, וואו, כמו בבלומפילד. החליפו את ימי הכדורגל או ימי המסיבות טרנס בסליחות. אבל אני שואל אתכם, בכל השעה של הסליחות, היה להם דקה אחת שהלב נשבר? מהאבונות, מהבושה הגדולה שקוראים את המילים, אי אפשר שלא לפקוט. אתה אומר סליחות ולא רדים לך דמעות כמו נהר, משהו אצלך ערל ביותר, משהו חס וחזה סטרה אחרה רצינית. אתה יודע מה זה לקרוא את המילים של הסליחות שם ולא לפקוט? אין אפשר כזה דבר. או לפחות שהלב שלך מתכווץ, שאתה שם לב למילים של הסליחות. אבל אנחנו חיים בעורלה של היום-יום. לכן רבותיי, אסור שאלול יהפך לעוד חודש שגרתי. זה חודש של סלים. הנחות, 70% אוף, 80% אוף, שיש הנחות באמריקה, כולם מחכים. קוסקו, שבוע הבא, יום שני, מתחיל הסל. שמים לך 50 מוצרים בחוברת, אתה עושה חשבון, רק ה-50 מוצרים האלה חסכתי $200. זה 4 דולר, זה 7 דולר, זה 10 דולר פחות, $200. במילא אני קונה אותם כל שבועיים. אמריקאים קונים בסל, חליפות, $300 חליפה. יש פעמיים בשנה סל, תקנה אותם ב-120, למה לקנות ב-300? כל הזמן יש סלים, סלים, חיסול. עכשיו יש מחירת חיסול. מוכרים את כל העבירות שלך, זורקים אותם לפח. מצמצמים, מבטלים, בתנאי אחד, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזה. צריך לב שבור. צריך הכנה, צריך כוונה, מוטב מעט בכוונה מהרבה שלא בכוונה. קשה לך להעריך, עדיף שתעשה פחות, אבל במה שאתה עושה תכוון. עדיף חצי בכוונה מאשר הרבה בלי כוונה בכלל. אפילו 10 דקות עם לב שבור בכוונה אמיתית, עדיפים על שעה של קריאה ושירים סתם. או יש כאלה אפילו לא נהנים מהשירים, הם רק מחכים מתי ייגמר. נו, לא צריכים עם אפס רובה, כן. זיכרון, יאללה, דלג לסוף, זיכרון לפניך. כבר נהיה ממג, כבר מדלגים עמוד וחצי, למה? אין זמן, מה? בסדר. אבל לפחות את מה שאתה קורא, תכוון. יש הרבה אנשים כבר אומרים סליחות 10 שנים, תשאל אותם פירוש המילים, הם לא יודעים. על מי השיר הזה, על מה מדובר, שזה עקדה, על יצחק, הם לא שמים לב. וואלה, אתה קורא את זה כבר 10 שנים. פעם אחת לא חשבת על מה אתה מדבר פה במזמור הזה? או כל המזמורים האחרים. לסיכום רבותיי, זאת, איך אומרים, זריקת התעוררות עכשיו. זה לא יספיק, מחר מחרתיים כבר, כמובן שאף אחד לא יזכור את הערב הזה, בעוד יומיים אתם תזכרו שהייתם פה, לא. אז לכן זה מתחיל מהיום בלילה כבר. אתה כבר אומר, זהו זה, אני החודש הזה עושה את זה כמו שצריך. אם זה לשנות את הלבוש, אם זה התספורת, ואם זה כל מיני דברים שאפילו קטנים, כמו שקראנו בפרשת עקב. והיה עקב תשמרו מצוות שאדם דש בעקביו. עקב מלשון עקב, שאדם דורך עליהם לא שם לב. ואני אסיים בסיפור ששמעתי מהרב רוזנבלום, אתמול שמעתי את זה, מישהו שלח לי את זה. סיפור שקשה להאמין, האמת קשה להאמין שקרה כזה דבר. נכון, קוראים ניסים כל הזמן, אבל כזה נס. יש איזה אדם אחד קיבל על עצמו לעשות נטילת ידיים לפני התפילה.
צריכים ליטול ידיים לפני התפילה, אבל רוב העם לא מקפידים בזה. באים, עושים ככה עם הידיים על הג'קט ונכנסים להתפלל. או שאומרים, כבר רחצתי ידיים בבית, מה כבר קרה מאז, כן, סומכים על זה. הוא אמר, מצווה קטנה, מה זה לוקח? חצי דקה לעשות נטילה לפני שנכנסים? אני מקפיד בזה. יום אחד היה בן הזמן, אם עכשיו לא מזמן, הוא הלך עם המשפחה שלו לירקון. מכאן גם מבינים שהבן אדם הזה לא כזה חרדי. מי הולך לתל אביב בבין הזמנים? אסור לדרוך שם, זה סדום ועמורה שם. חוף הים של תל אביב, אתם יודעים מה הולך שם? בפארק שם וזה, אסור לדרוך שם בכלל. אבל הוא איך שהוא הגיע לשם, לא יודע איך. ופתאום מחפש להתפלל, ומארגנים מניין, מגרדים, אין הרבה שם. הוא אמר להם, רגע, אבל אני צריך לעשות נטילה. מה, איפה אתה עושה פה עכשיו נטילה? אין פה ברז. אני ארד לירקון. זה סוף תל אביב, איפה שנפגש רחוב הירקון, נפגש עם נער הירקון. הוא אומר, אני ארד שנייה לירקון, אני אעשה נטילה ויחזור, עם כוס חד פעמית. תראו איזה מסירות נפש, למה הוא קיבל על עצמו, אני לא מתפלל בלי נטילה. איך שהוא מגיע, יורד שם לירקון לעשות נטילה, הוא רואה יד, צפה על המים, יד. הוא מסתכל על היד, הוא אמר, אולי זה בובה, מישהו זרק פה, זה בובה גדולה. רואה ראש, ראש של ילדה. מיד משך אותה מהמים, היא כבר על סף חנק, והוא מתנדב בהצלה. תראו איזה השגחה. אני לא הייתי יודע מה לעשות. הייתי מנסה ללחוץ קצת על החזה, להוציא את המים, משהו, הנשמה מפה לפה. מהקצת שלמדנו בבית ספר, הראו לנו עזרה ראשונה. אבל צריך לדעת מה לעשות. בדיוק הבן אדם המתאים, שלף את הילדה הזאת, הציל את חייה. עוד 30 שניות היא הייתה מתה. בירקון טבע ילדה. אחרי שהוא הציל את חייה, פתאום הוא רואה את האמא רצה, מחפשת את הילדה שלה. עכשיו תראו מה זה. עכשיו הילדה הזאת, הציל אותה איזה חרדי. אני לא יודע אם הילדה עצמה הייתה דתייה או לא, לא אומרים את זה בסיפור. אבל אפילו תגיד שהיא לא הייתה דתית. אבל היא תזכור שיום אחד דתי הציל אותה שהיא טבע בירקון, אולי הוא תחזור בתשובה, ואולי היא בכלל דתייה, והיא תתחתן עם איזה אברך, ויהיה לה איזה 10 ילדים, והם יהיו בתלמודי תורה, ויהיה להם נכדים, 100 נכדים, והם יהיו בתלמודי תורה, כל זה הולך לחשבון של מי? של הבחור הזה. על ספרי שהוא הקפיד בנטילת ידיים, תראו איזה שכר ענק. כי כתוב בנביא, שהקדוש ברוך הוא משלם לאדם כפרי מעלליו, לא כמעלליו, כפרי מעלליו, מה יוצא מהעשייה שלך. עשית את הפעולה אחת, אבל יש לה השלכות, תגובת שרשרת. החזרת יהודי אחד בתשובה, כעבור 10 שנים הוא נהיה דרשן גדול, מחזיר אלפים בתשובה. כל האלפים האלה באים לך לחשבון, אפילו שאתה לא יודע מהם בכלל. אבל הכל זורם לך יומית לחשבון. למה? כי משלמים לך כפרי הפירות שיצאו מהמעשים שלך, לטוב או לרע. יש אדם פתח דיסקוטק בתל אביב, באים, חללים שבת, סמים, בחורות, גויים, גויות, מוזיקה של גויים, סדום ועמורה, הפלות, מה לא הולך שם? כל זה הולך לו לחשבון. אפילו שהוא כבר יכול להיות מחר את המועדון, פרש מהחיים האלה, הצטער בכלל שפתח אפילו, אבל, אדוני, 3-4 פעמים בשבוע, קוראים שם דברים נוראים, הכל הולך לו לחשבון. מורה והיום, כמה צריכים להיזהר, לא להיות ממחתיאי הרבים. מחתיאי הרבים, זה לא פשוט. הרבה פעמים אומרים, מחתיאי הרבים אין מספיקים בידו לעשות תשובה, למה? הרי כל אדם רוצה לחזור בתשובה, הוא עשה טעויות, לא. הכוונה היא שאפילו שעכשיו הוא מתחיל לשמור מצוות, לומד תורה, מתחרט, משתדל, אבל כל יום נכנסים לו מלא עבירות לחשבון. מיהוא, ממנו, ממנו, כל אלה שהוא השפיע עליהם לרע, ממשיכים לעשות עבירות, וזה נכנס לו לחשבון. אז איך אחד כזה, הוא מתקדם יום אחד בתורה ומצוות, הולך 1,000 אחורה? כי יש לו 1,000 תלמידים שנהיו שמאלנים בגללו. השפיע עליהם, זה נהיה הומו, זה נהיה מצביע במרד, זה יאיר לפיד, זה כל אחד והטמטום שלו. אז אלה כולם תלמידים שלו, הוא השפיע עליהם.
מאה שהם נערים, הכניס איתן השטויות האלה, והוא עצמו חזר בתשובה. יושב, לומד תורה, אבל מה איתם? מה שהכיל לעשות עבירות, זה התחתן עם גויה, זה התחתן עם איש. בלגן, הכל אשמתו. מה יהיה? איך עכשיו אדם כזה יתקן? אין דרך תקן. אז מה יהיה בכל זאת? צריכים רחמי שמיים. ויש לנו קלף אחד שהוא יכול להציל אותנו. מה הוא? שהקדוש ברוך הוא לא אוהב להכניס את הרב לגיהנום בזמן שהתלמידים שלו יהיו בגן עדן. ולכן, אם עכשיו דוגמה בן אדם עצמו, הוא הציל כמה אנשים, יחזיר אותם בתשובה, והוא עצמו לא נהיה כזה צדיק. אז הוא באמת מגיע לחד לגיהנום, אבל התלמידים שלו כולם הולכים לגן עדן. אז ממילא איך האדם כזה יהיה? לכן הקדוש ברוך הוא לא רצה שתרח, אבא של אברהם אבינו, ילך לגיהנום בזמן שאברהם ככה, לכן יחזיר אותו בתשובה. פה הפוך פה. פה עכשיו הבן אדם הזה שהוא חזר בתשובה, הוא עצמו חזר בתשובה. כל האנשים האלה ילכו לגיהנום, הוא ילך איתם לגיהנום? עם כל אלה? גם כן לא, גם השם לא אוהב. אז הוא מזכה אותו, איך אומרים? מתנת חסד. מתנת חסד בתור אנוס, שאם הייתי יכול, הייתי חוזר אחורה, ודאי לא הייתי עושה את זה. גם זה כמובן תלוי מה הוא ידע, אם זה היה במזיד, בשוגג. יכול להיות שבכלל קיבוצניק, בחיים שלו שמע דקה תורה. אני זכיתי להחזיר בתשובה את הבעל ואישה שהקימו את מפלגת שינוי. בדרשה אחת שלי בבית אבלים בניו ג'רזי, הם באו אליי בסוף הדרשה עמומים. אומרים, אנחנו עכשיו פעם ראשונה בחיים שמענו דרשה ביהדות. ואנחנו בהלם. אנחנו הקמנו את מפלגת שינוי, וכשלא הצלחנו להיכנס לכנסת, נתנו אותה לטומי לפיד, זכותו יגן עליו. והוא הכניס אותה לכנסת עם 15 מנדטים, ואומרים שהבן שלו יש לו כבר איזה 22 עכשיו. אתם יודעים מה זה 22 מנדטים? 22 מנדטים, בסביבות 40 אלף למנדט, זה כמעט מיליון איש. והמצע העיקרי של המפלגה הזאת זה להשמיד את היהדות. להשמיד את הישיבות, להשמיד את החרדים, להשמיד את הבתי כנסת. אין להם הרבה מה להציע מלבד זה. זה הם, מרץ, ליברמן, זה לבד 2 מיליון איש. שיש רק דבר אחד בראש מעייניהם, להשמיד את התורה ואת היהדות. זהו. חבל. ורובם לא יודעים מה זה יהדות, זה לא מרוע. אמרתי לכם, הזוג הזה שהקימו את מפלגת שינוי באו לדרשה שלי בניו ג'רזי, שמעו דרשה של שעה וקיבלו הלם. ואנשים, אם הייתם רואים איזה נחמדים, לא הייתם מאמינים. אומרים, אנחנו כל כך עמומים. אמרתי להם, טוב, תעשו שיעור אצלכם בבית, תביאו את כל החברים שלכם, ככה התחלנו להתגלגל. חזרו בתשובה, מלאה. באים הבא לתפילות, הכל, שמירת שבת. אבל מה עם הנזק? הנזק ממשיך לעבוד. עד היום. עכשיו, מה השם? לא ירחם על הזוג הזה? לא ידעו כלום מהחיים שלהם. חשבו שיש כפייה דתית, שצריכים להילחם בדת, והדת חודרת חל הפרט. ככה תמתמו אותם. בקיצור, יש פה הרבה דברים שהם סימני שאלה. דבר אחד, אנחנו סומכים על רחמיו של הקדוש ברוך הוא. אבל הרחמים של הקדוש ברוך הוא באים אך ורק למי שמרחם על עצמו. שלא אכפת לו מעצמו, למה שהשם ירחם עליו? וכדי שהשם ירחם עלינו, אנחנו צריכים להתחיל לרחם על נשמתנו, ולהתעורר. למה? לחיות חיי שגרה, דתילונים כאלה, חצי-חצי, זה לא יעזור. שלא יהיה לכם אשליות. רגל פה, רגל שם, באיזשהו שלב הקדוש ברוך הוא יגיד, טוב, enough is enough, מרגע זה והלאה, אני משלם לך על כל המצוות שלך, קח כמה מיליוני דולרים, קח וילה חדשה, תזכה ב... איך קוראים לזה? המשתכן, איך קוראים לזה? אנשים זוכים פה בפרסים, דירה בחצי מחיר, כך, כך זה, כך זה, כך אוטו, ירושה מאבא של אשתו. מה זה כל זה? משלם לו לעבידו. למה? הוא לא רוצה להיות 100%. הוא רגל פה, רגל שם, אין בעיה. תקבל על כל המצוות בעולם הזה, תבוא לעולם הבא, עירום ועריה. מי שרואה שחס וחלילה הוא יודע שהוא לא בסדר והשם משלם לו ויש לו הצלחה בעסקים, הוא הכי מסכן. להפך, הוא מיד צריך לקחת את הכסף הזה ולתת את הכל לצדקה. לא רוצה לקבל את שכרי בעולם הזה. למה? מה, אני רוצה עכשיו לחיות 20 שנה חיי מלך ואחרי זה לסבול לנצח? עדיף לחלק את הכל.
האיסורים מחפרים על האבונות, את אשר יואב השם יייסרו, ככה כתוב. אבא שואב את בנו, מייסר אותו כשצריך, לא בגלל שהוא שונא אותו, להפך, זה הסימן של האהבה. שאתה מקבל איזה פליק, או איזה גאירה, או איזה פרצוף קצת כועס, אז הילד, איך אומרים, מתעשת, הגזמתי. עכשיו, מי שרואה את זה מבחוץ, יגיד איזה אבא אכזר, תראו, שונא את הילד, הפוך בדיוק. כיוון שאכפת לו ממנו, אז הוא רותח. אם לא היה אכפת לו ממנו, שיסתובב בדיסקוטקים של תל אביב, זה לא מזיז לו. הוא נוחר טוב טוב בלילה. אני לפעמים שואל את עצמי, איך החילונים במדינה יכולים לישון פה בלילה, שהבנות שלהם, בנות 12, מסתובבות בכל מיני דיסקוטקים, הם כל מיני מחבלים, שיש להם אמנם תעודת זהות של יפו וחיפה, אבל מחבלים, הם מחבלים, עם אידיאולוגיה של מחבלים, והם מנצלים את בנות ישראל ועושים מהם צחוק ועושים וואטסאפים ומפיצים סרטונים על מה שהם עושים להם. והטמבל הזה יושן לו בבית שלו בצפון תל אביב או לא משנה איפה. והבת שלו מתרועת עם מחבלים ככה יום יום שבוע שבוע והוא יושן טוב בלילה. אין לו בכלל בעיה. היא מסתובבת עם סודנים ועם סוחר סמים ועם הפסיכופת השלישי והרביעי והוא נרדם. אני לא הייתי יכול דקה להירדם. חודשים, לא הייתי יכול להירדם, אי אפשר להירדם, שהבת שלך עכשיו בכל מיני ארכיפרכי שמי יודע מה עושים לה, וילדות, לא הגיעו לבת מצווה חלקם. זה מה שקורה פה היום, אלפים כאלה כל לילה, אלפים, לא אחת, שתיים, עשרים, שלושים, כל לילה אלפים של בנות ישראל, בידיים של שחקני כדורסל שהביאו אותם מאמריקה, או כל מיני כאלה אחר כדורגלנים, או כל מיני אוקראינים, כל מיני נאצים שהגיעו כאן למדינה, והבנות שהסבות שלהם היו רבנים במרוקו, בתימן, באשכנז, הם מתהפכים בקברים שלהם. מה עובר על הבנות שלהם, על הנכדים שלהם? והממשלה, מי זה מעניין פה בכלל? אם תבוא לראש ממשלה פלגמט ותגיד לו שזה המצב, הוא יגיד, אתה גזען? מה זה משנה אם היא עם סודני או עם ישראלי? כי הם לא מבינים מה זה תורה. הם לא מבינים מה זה התבוללות. פעם החילונים הבינו מה זה התבוללות. אתם יודעים, הבן של הרצל אף אחד לא רצה לדבר איתו, הנס. התחתן עם גויה. עד שהוא כתב להם מכתב צבועים, אני לא עשו לי ברית מילה, הרצל. הרצל היה נוצרי. הוא לא רצה לעשות דברים, שלח אותי לכנסייה. איפה הייתם כל השנים? עכשיו שאני מתחתן עם גויה, פתאום אתם התעוררתם. אבל ממהלך המכתב רואים שהציונים של פעם, הקומוניסטים, בן גוריון וחבריו, זה היה בושה גדולה בשבילהם התבוללות. גם בן גוריון, הבן שלו התחתן עם גויה, והנכדה שלו הייתה גויה, וככה התחיל החוק מיהו יהודי, שעד היום לא פטרו אותו בכנסת. כבר 50-60 שנה, יש להם חוק לא פטור. מי הוא יהודי? התורה אומרת מי הוא יהודי. אבל הם רוצים לעצב את החוק מחדש. למה? כי נכדתו של בן גוריון, כתוב לה בתעודת זהות, דת לא ידוע. פחדו לכתוב נוצרית. יום אחד הוא רואה את התעודה, אומר לבן שלו, מה זה לא ידוע? אומר, לפי הלכה, היא גויה. התחתנתי עם גויה במלון בניו יורק. הוא הכיר אותה, הם עבדו במלון. מה? הוא בא לכנסת, בלגן, מה זה פה? מה? לא ידוע. אז פחדו ממנו, היה איש חזק. אז השאירו את זה ככה, סימן שאלה, מי הוא יהודי? חוק לא פטור בכנסת. עד היום, תראו את הליצנות הזאת. יש בורא לעולם, הוא קבע מה זה יהדות, הוא המציא את המילה יהדות, זה בא מהתורה שלו, והוא קבע מהם הקריטריונים להיות יהודי או להיות גוי, ואלה רוצים עכשיו לעצב את התורה מחדש. אנחנו נקבע. שמעתם כזו שטות? זה אפילו הגויים לא מעיזים לעשות. תבוא לאמריקאים, תגיד להם, אתה רוצה לנסח מחדש מה שבורא עולם אמר מי יהודי ומי לא? אני אערער על השם? לא יעיז כזה דבר. לא יעיז. אבל אלה, כדי, איך אומרים, להציל את כבודם, הכל מוכנים. יהי רצון בעזרת השם. שהשיחה הזאת תהיה לתועלת ונתעורר ממנה, גם מי ששומע אותה בלייב ומחר ומחרותיים, איך אומרים, יקבל את הדרבון
הרצוי לחודש אלול. תודה רבה לכם. עכשיו אנחנו נוסעים לאשדוד לעוד דרשה. יש גם סליחות שם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.